על האהבה. חבר'ה, שבוע מקסים, ערב טוב, ערב נהדר, נשמות יקרות, כל מי שפה מוזמן לפרגן בלייק, לא פורטנייט חבר'ה, היום זה לא פורטנייט, אני רוצה קצת להתרענן מהמשחק הזה, סבבה? אני מקווה שתאהבו, בעזרת השם, אל תדאגו, מי שיספים דברים לא נכונים, יקבל טיימאוט כמו שצריך, עליי בזה אנחנו מתעסקים נטו ליהנות, צחוקים לשבוע החדש, גם ככה, אתם יודעים, מוצש, חייב לצחוק וחייב לחייך. כדי שכל השבוע יהיה לנו מקסים. אז בינתיים תפרגנו בלייק, תשתפו לכמה שיותר אנשים נשמות יקרות. רגע, אני רק אוסיף משהו בבוט, שייתן טיימאוטים והמודים לא יצטרכו להתעסק יותר מדי בזה. איפה זה? על האהבה. איך אני מתהפך. קחי את הלב שלי, קחי את הלב שלי, את היחידה שמחזירה אותו נקי. כל מה שרציתי זה להיות שלך. אני יודע, אני יודע שיש הרבה אנשים שירצו פורטנייט, סבבה? אבל אני רוצה לרענן את המוח. מי שרוצה יצפה, מי שלא רוצה לא חייב, הכל בסדר, אני לא כועס על אף אחד ואני לא... לא עצבני על אף אחד, תאמינו לי. טריפל קיל בירותי, תודה רבה לסאבים החדשים, ערב מקסים לכולם, שבוע מקסים לכולם, נשמות יקרות. שיעבור לנו לייב מקסים. בא לשמע עומר, נשמה יקרה, תהילה, עדי, אייל, סבינה, שבוע מקסים לכם, נשמות יקרות. בא לשמע אדר, אלעד, הכיאור, אוקיי. בא לשמע נריה, 05, מה זה השם הזה, אני לא יודע, זה בכלל מספרים, זה מצחיק. בא לשמע יסמין, אושר, ירין, אמיר, ינתן, דרגון, אוריה, יסמין, ניר, עמית, קורן, סולדי, שבוע טוב. את היחידה שמחזירה אותו נקי. רגע, שכחתי להחזיר דבר ראשון את ה... אוברלי הזה, את זה בינתיים לא צריך, את הקוד בחנות, ואותי אפשר להוריד טיפה למטה אני חושב. כן, אני חושב שככה יהיה נחמד, לא? כן, אני לא רוצה קצת, טוב, אתם יודעים מה, אני אעשה ככה. לא, רגע. טוב, בוא נראה אם זה ככה יהיה טוב. כן, נראה לי שככה המצלמה בסדר וגם כל הדברים האחרים. טוב, צריך לעשות דמות לדבר הזה. אז שנייה רגע. בוא נראה נבחר לו דמות. קוסטמייז. אתם פה כולם? אח שלי, אני קינג כבר משתמש. בוא, תבחר משתמש. שנייה רגע, בוא נראה. אדיט, אחי. יאללה. שנייה. קוסטמייז. בוא'נה, כמה שחקנים הזויים יש פה? לא, נראה לי אני אלך על הלבן. אתה יודע מה? אני אלך על השלד. איך אני קופץ לשם? אני שוטר החול מניוקי. עולה, קופץ. איזה דברים. וואלה, אני לא רואה. יש לך גם את טראמפ. אני עכשיו בוחר. איפה טראמפ? איזה טראמפ? לא, אני לא שוטר פה. איזה טראמפ בוטיק? בסוף. מה? אתה חולה נפש, אחי. אחי, איזה טראמפ. מה זה, אני אשים... איזה טראמפ. יש פה... אני שמתי חליפת בנוז. מכנסי בנוז. די. שמתי גם חליפת בנוז וגם מכנסי בנוז, אחי. אני אפשר לא לראות. מה זה? טוב, זה לא משהו. איזה מניאק. מה, אתה חזיר לו את החול מניוקי, אחי. אני רואה שזה לא משנה. אוקיי, בוא נראה. רגע, עברתם ללובי אחר? לא הבנתי. לא, רגע. אני לא בלובי בכלל. עמית, אתה מזמין אותי? כן, אני מזמין אותי. פשוט תעשה ג'וין. ככה טוב. לא, חזיר הרגיל אני רוצה.
למה? אחי, מה אתה רוצה? לא, אל תתחיל לי בשטויות שלך, חכי רגע. מה, התחלת לשחק? לא, רק ב... מה, איזה מניאק? זה לובי, לא אותך לובי? זה רק הלובי, הסדלן. מה, בלובי אתם כבר משחקים אפשר? אפשר, כן, סתם תהל פה קופץ, מתעלה בבנו. בוא, מתפסת בנו. רגע. למה, אפשר לעשות פה מלא בלוקים? תעזבו את זה. בוא נראה את זה. נראה לי זה בסדר, זהו. לא, זה סתם עושה, אני אעזור לכם. יאללה. איך זה מהר? תזמינו אותי. תזמינו אותי. איך אני מלכה? תכנס, חפש מודי טייקר בלובי. פליי. אונליין? חפש מודי טייקר. רגע, מודי טייקר, אה? רגע, אנשים יכולים להצטרף כאילו? לא, אני נראה לזה. איפה אין מודי טייקר, אחי? יש מודי טייקר, נו. תעשה ג'וין עליי, אני אעשה. תעשה ג'וין על עמית. תעשה ג'וין על עמית. תעשה לי ג'וין, תזמין אותי. אי אפשר אינווייט, ניסיתי. תעשה ג'וין, אתה יכול לעשות. יש לך אינווייט, עמית, אתה עושה יציאה ואז יש לך אינווייט. חבר'ה, רק שנייה, שרתי לך, זיגי, שרתי, תכנס. אז שנייה, רגע. איך אני... תזמין אותי, אני בפנים. שיפט אפ. רגע, תסדר הגדרות ומשהו או לא? הקטנים יכתבו לי. אלרוי, תודה רבה לסאב. חבר'ה, עוד 300 אנחנו באלף לייקים, נשמות יקרות, תודה רבה לכם. מה אנחנו... מה עכשיו? רגע, איך אני לא יכול לשחק ב... למה לא לשחק ב... איזה מכוער! איך קופצים? אני באתי לגעת בו, התחרה. דניאל טיבי, תורם 4 דולר, אני אוהב אותך, גבר רצח. דניאל טיבי, תודה רבה לך על תרומה של 4 דולר, מעריך אותך מאוד, יטילון, שיהיה לך יום מקסים, קסום, נהדר, נפלא, ושבוע טוב. חבר'ה, לבבות לתרומה. מה זה? איזה זנב יש לך, מה זה? רגע, אפשר לתפוס אנשים? בוא לפה, טמבל, בוא לפה. טמטומטם הזה! איך קוראים לו? איך קוראים לו עם ממארוול או משהו כזה? דדפול, איזה דבע אתה. אז אנחנו שרמו אותה. טעות, מצטער. תעביר לו, בוא לפה. באתי להגיד, אחוז שקלוקה. בוא נקריב אותו קורבן. לא, לא, הלו, הלו. נכניס על הפח. רגע. אסף, אתה נכנס? אני בא, נכנס. יא, אני רוצה להתחיל. קיצור, בר. יש לך עד ימין, סתכל, בר. נו. רגע, תנו לי קפוץ שנייה, תנו לי קפוץ שנייה. אתה חוזר למה? מה אתה עושה? מה אתה? קופץ, רגע. איזה מחבל זה. מה זה מחבל? ידעתי שאני אקפוץ, אני רציתי לראות לאיפה. יד ימין. מה נשמע, ביטנוס גיימסטאר, איתי, רגע, תראה לי איך עושים. יד ימין. רגע, תגיד לי עם הקשים. על הפאדוס, אני ארוג אותך, אחי. תעזוב אותי כבר. רגע, תגיד לי איך זה, איך מרימים ידיים, רגליים. אני בעכבר, אני לא תצפה. זו עזר! זו כבר, יא מניאק. עזוב אותה. אחי, הוא לא... מה זה הדבר אחר הזה? איפה אתם? איפה אתם? אני פה, אני פה. באנו זו כבר, אחי. אחי, עכבר לא זאת. אחי, למה זה לא... אחי, איזה חרה של בן אדם. העכבר שלי לא זז. עזוב אותי. בנון! אחי, אני מרגיש שרוצים אותי! תפסיק! בוא לפה. אתה דפוק. בוא לפה. אתם פגרים. אחי, העכבר שלי לא זז. רגע. תסביר לו רגע איך להרים ידיים. בוא תסבירו. העכבר שלא סף תקוע, תעזור לו עם העכבר שלו. בוא רגע. אוקיי. רגע, לחצן ימני. איך אני מרים את הגוף, אחי? מהעכבר, למטה למעלה. אוקיי, לחצן ימני בעכבר. אוקיי. אחי, העכבר שלי, דקה, אני תופס אותך. אוקיי, איך אתה תופס אבל? ככה כאילו? אני קיבצת על זה. מה? איך אתה מרים? אני תופס אותך, ואז מרים את העכבר שלי. שנייה רגע, תביא לי. תביא לי לנסות להרים את בנו, זה מניה כזה. הדדפול הזה לא נמצא פה בכלל. בוא נראה ש... תרים את הראש. אחי, מה קורה לראש הזה? הוא הולך ככה הרי, עמי תזמין שם. רגע. יש לי גם בית ריק, אני יכול לצעוק בית ריק! בנו, סתום את הפה שלך. יאללה, קדימה, קדימה. אני אגבור! יאללה. יאללה, בוא נתחיל, בוא נתחיל. יאללה, איך מתחילים? אחי, למה אני מת? תזמין אותי. מה, אתה לא בפנים? כי יצאתי ונכנסתי, כי זה לא... אין לי אותך בפריינז, אחי. אני אזמין אותך. עמי תזמין אותי. אה, לא יודע, לא תגידי. זה אחד המשחקים הכי חזקים ששחק. עוד לא התחלת לשחק, אחי. הוא עוד לא התחיל לשחק. הבן אדם עוד לא התחיל לשחק, זה המשחק הכי טוב ששחקתי בחיים שלי. אתה יודע לשחק, ואני יודע לשחק יותר טוב, נראה לי. מה? אחי, אח שלי, אוף מפה.
קדימה. תסתכל עוד שנייה, טסתי אותך לאונולולו, יא דפוק. איפה, אסף בפנים? זה כזה טוב. מה זה, איך אתם רצים? איך אתה רץ? וודי? וודי, איך קוראים לו? וודי? וודי. וודי. וודי או וודי? וודי, וודי, מה שמחה? וודי, לא זוכר, וודי. וודי, לא זוכר. בוא, נו. תקשיבו, אתם אכול שקשוקים שוגעים אתם. עזוב אותי, בנו! וואו, אחי. אוי, אוי, אוי. תקשיב, אחי. אחר בנו. בנו זה עושה דברים שובבים, זה הקטע שלו. אבי, תעשה לו אינבייט שנתחיל. אתה דפוק! די, אחי! וואו. איזה מפגר, אחי! אתה דפוק! זהו, התחלתם? מה זה, אז למה נתקל לי? אחי, אני יכול להיות שעות בלובי. תתחיל, יאללה, תתחילו. יואו, זה ענק, אחי. מה זה, נתקע המשחק? לא נתקע שום דבר. וואי, אחי. שלום את הפה, בנו. יאללה, תתחיל. יאללה. היידה, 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 איפה אסף? זה קליל, זה ראשון. טוב, בוא נראה. אסף, העכבר שלי לא זז. אתה לא יכול לזוז, אחי, הנה עכשיו. העכבר שלך לא זז, אסף, ידיים, יד ימין. ידיים, ידיים. אה, זה מראה לי שאני על קונטרולר, אחי. מה קונטרולר? מה, אתה בנוז? איך משנים את זה? בוא נראה. לא יודע, מי זה אודי? מי זה אודי? אודי זה יקו. אני ראיתי סרטון של זה. וואו, אחי, זה מגזים, בסדר? אתה חולה נפש. אני מכיר את המשחק. אני מכיר את המשחק הזה, וואו. עוד יד, עוד יד יש. עוד יד, יאללה. בנו סתם נהנה, בנו סתם נהנה, אחי. אני מכיר את המשחק הזה, בשביל זה, אחי, יש לי דז'ה-וו. דז'ה-וו. נודר, אחי! אחי, מה קורה לו? אתה לא עובר! וואו, וואו, עוד שנייה, עוד שנייה הרגת את הבן אדם. זהו, אנחנו בשלב שני כאילו? הנה, יופי, לא, הכל טוב, הכל טוב. וואו, וואו. מה? כפרה עליכם, הרגתם אחד את השני. רגע, למה לא ימינה? למה לא שמאלה? בנו זה. אנחנו לא בכיוון, לא יכולים. נו מה, בגלל זה אמרתי למה לא שמאלה, ידעתי. זהו, בוא, אל תפוס אותי, לא, זה לפי, אחי, מי זה הדובי הזה? בוא לידי. אני. בנוז, בנוז, אחי, בנוז, אני אסביר לך את האמת, אני אגיד לך את האמת. אמי, זאת. אוף מפה. איזה גרוע, איזה גרוע! לא, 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 אמי, הוא הפיל אותי המניאק. אמי, מה אתה עושה? אחי, הוא הפיל אותי פשוט. מה זה, כולם שרוטים פה במשחק הזה. יש פה באג נראה לי, מה זה? איפה, למה? בוא. חוזרים פה, יכול להיות שזה לא ככה. ככה. כולם צריכים לעבור פה, הבנתי, בסדר. לא! מה יש לך, דפוק, תעבור שלב! לא, תחצה הכפתור, אחי. זה גם! מה, זה לא עובר שלב, בואו לימין, בואו לימין, אתם סתם בלבו. יש כפתור. מה זה קשור כפתור, אחי? כפתורים אדומים פה. אבל זה לא קשור, כבר פתחנו את זה, המצחיק. טוב, באג, אחי. וואי, תקשיב, זה השלב הקודם. מה זה, זה השלב הקודם! באג, אתה חוזר אחורה. נכון, אז למה זה ככה, אבל? לא יודע, אני בא, באתי, הרמתי איזה משהו, שנייה רגע. לא יודע, סתם מסביר לך, נו. סתם הוראות. לא, אני לקחתי איזה משהו. בגלל שהסוף לא קפץ איתנו. לא, מה קשור? בנוז! מפגר. לא, אחי, אני לא מעצבן אותנו, זה אחד הכיפים. אולי צריך לעשות איזה משהו מגניב. רגע. חצת אותנו. מה אתם עושים? רגע, אפשר לקפוץ פה באמת? מה זה משנה? איזה מפקד? מה זה, אחי? לא, אתה דפוק, לא, אל תהיה מטומטם, אחי. אנחנו לא מצליחים גם ככה לעבור, אתה רוצה לזרוק אותי עכשיו? מה זה? מה זה? בוא לפה. מה זה? בוא לפה, חבירו. לא, לא, זוזו, תנו לעלות. איזה... חולרות. בנו, תעזוב אותי, אחי, תעזוב אותי, הדפוק. חסר עונים, איזה חסר עונים. מה, אז יש באג או מה? כן, בוא נעביר את השדר. אז מה עושים? אני מעביר את השדר, כן. איך? יופי, טיל. וואי וואי, זה משחק הכי טוב שצריך לבוא. תתחילו את זה מחדש, תעשו מחדש את ה... לראות סיכם. מהבוא כזה. אהלה! אולי כי הסוף נפל. יאללה. בוא ניקח, בוא נוס, בוא כנס, בוא.
בנוס, כפר עליך, כנס לפח. בנוס, בוא כנס לפח. בוא אחי, בוא כנס לפח, נו. כנס לפח, אחי, כנס לפח. מה אתה רוצה, להפיל אותי כאילו? לא אחי, כאן את הפארק כבר! בוא, אני גם בשביל, יאללה. מה זה לא עושה, אחי? מה זה? מה, הלו, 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 הלו. עלה, עלה, אל תשתגעו. יאללה, ביי ביי! יאללה, ביי ביי! נו, אחי, זה לא מעיף את הפארק. איזה סליים זיגי, אני מת. תקשיב, לא, בנוז, אתה בכלל. בוא, בוא נעבור, בוא נעבור. בוא לפה, בוא נתקדם אבל, בנוז. יאללה, בוא. עמית, אישה, עמית, בוא תעלה, בוא נראה. עמית, תמשוך לראות. רגע, צריך לעלות למעלה? הוא לא עוזב אותי. מה, אתם חולים נפש, אה? הוא לא עוזב אותי. מה למשוך אתכם? בואו, בואו לפה, אתם לא צריכים את הדבר הזה בכלל, תיפלו פשוט. בנוז. לא. בוא לפה, תעבור את זה. לא מטרים, לא מטרים, אסף. אני לא מצליח. לא מטרים, לא! בוא נהיה, תראה לי שאת כולם פה, באמא שלי. בנוס, תעלה. אה? מאיזה דלת? דלת זו שאתה נכנס. מאיפה? איפה אתה? בוא, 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 אנחנו בפנים, מה שאתה לכם, בוא. איפה? אה, אבל אני חושב שצריך לראות על הרכבת, נו באמת. עכשיו צריך להזיז את הרכבות, רגע, רגע. נו יאללה בוא, תעשיתו את זה פשוט, עשיתי שחקן בנוז. בוא לפה, קדימה, בואו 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 בואו, תקשיבו אתם חולי נפש, אני לא מפסיק, אני לא אפסיק את זה, אסף עזור אותי, בנוז בוא לפה, בנוז, יופי יופי, השתחררתי מכם, מפגרים, לא משחרר אותי אסף, תזיזו, תזיזו לי את הרכבות האלה. רגע, לאן צריך ללכת? עזוב אותי, בנוז! בבקשה עזוב אותי! בסדר, בנוז, אבל תעזור אחי להזיז! לא יודע איך להזיז. מה זה לא יודע איך להזיז? איי, איי! תתפוס... אחי, איך אתה מטפס עם הידיים? אחי, תשים את שני הידיים. אתה לא לאן. סתם מטפס בי, אחי. אחי, אימא, לא, אתם חולי נפש. פתחתי. תעזבו אותי כבר, אתם כולכם תעזבו אותי. כולכם. בוא נפיל את בנוז. וואי, אני כזה טוב במשחק הזה, באמת. לא, זה העביר לי שירים, אחי. אוי, לא שמעתי עד עכשיו, הנה, על הבוק. אז איזה את הרכבת. בוא נראה מה זה שם. לשם, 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 ימין, ימין. רגע. כבד, כבד. שימו לייק, שימו לייק. זה סתם העביר לי שירים, לא טוב. נראה לי כל הלייב הזה, כל הלייב הזה קופירייט אחד גדול. אוי, שיט, לא שמתי לב. הוא מתחנן עליו אותי. הוא שם איזה שיר לא טוב. יאללה, מה לעשות? קופירייט של הסמכות. איך אתה יודע? כי הוא העביר לי שירים, היוטיוב, ושארתי שהוא על העברה אוטומטית. טוב, לא נורא, יאללה, לא קורה כלום. מה, איך עלית עד לשם? איך עלית עד לשם? אה, לא שומעו, בוא נו, לא שומעו את השירים בכלל. איזה מצחיק. רגע, שנייה, אני רק עכשיו עובר. תמשוך את הרכבת לשם, עמית, ימינה. הנה, עכשיו ישמעו את השיר, אז בוא נשים שירים. טוב, טוב! אם לא שמעתם. היי, אז בוא נעזור להם, רגע. רגע, חכו רגע שם? לא, לא. בוא, אני אעזור להם, נראה, תלמוד את זה. זוז, זוז, בנו, זוז, אני אעזור לך, זוז. אולי תשים שירים פה. הנה, לא, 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 אם אני אשים פה שירים, אחי, זה לא טוב. אבל לך תעלה לרכבת, בנו. שנייה, אני עולה. מה זה, למה אתה רושם, אחי, עכשיו אני... יאללה, מה אתם עושים? בואו לפה, בואו, תעלו כאן הרכבת כאן, למעלה, איפה שאני... אחי, אתה יכול פשוט לעלות במדרגות ולעלות לרכבת, בנוז. רגע, שנייה, זה עושה לי בעיה פה. עדיין, אה? בנוז, עזוב אותי מטומטם! בנוז, אבל כל פעם, אחי, מנסה להיות מפגר. יאללה, אני פה. תשאר על זה, תשאר, לא לתשאר. אני נשאר, אחי. עכשיו, תעלה גם אתה. אה, עם ביטחון? נכון, נכון, נכון. גם לי הייתה בעיה, יאללה. יאללה. רגע, אתם עולים כאילו על זה? אני עולה מכאן. עזוב, אתה לא יודע לפתוח דלת? לא מעלית. דאמית. אז מה לוז? איזה חוסר כיוון? איפה, מה צריך עכשיו לעשות? בוא לפה, בוא, זיגי, בוא. איפה אתה? בוא, צ'יטים. אני מסתכל, אחי. בוא, רד לפה. אה, לרדת למטה? כן, הוא מעריך את צ'יטים. מה זה צ'יטים, אחי? איזה צ'יטים, אחי, לא אקנה. בוא נראה. עמי, אתה רואה פה? עמי, אתה רואה בחושך הזה?
אני לא יודע, אני לא מצליח בכלל לעלות. אתה קופץ, תקשיב. אתה מרים את העיניים לפני, ואז קופץ. אוקיי. תופס ומוריד את הפנים. אני לא מצליח לעלות על הרכבת. מה, לא, לא, עזוב אותי. רגע, עכשיו אתה סתם מבלבל את המוח. לא, לא, עושה. וואו, וואו, וואו. מקומות שלא צריך. פוס, פוס. הנה, אני בא, אני בא. אחי, זה לא מצליח, זה לא עושה לי את זה טוב. מה זאת עושה רגע? מה לעשות? תמשך את הרכבת. טוב, טוב, תרים, תרים. אין, זה לא זה, זה לא קופץ. תעשה, תעשה את האחבר של מטה, האחבר של מטה. תגיד. מי רואה פה בחושך הזה? רגע, אבל למה לא עוברים הרגיל? זה לא קופץ. תוגר על בנות, רגע. וואו, אני לא רואה כלום, ממלא. רגע, רגע, אתה לא רואה כלום. אני לא רואה כלום בכלל. אתה רוצה, מה אתה עשית? נתקעתי. עכשיו אתה עולה למעלה, רוצה. זהו, עכשיו נתקעתי, יחול בניוקי. בנו, אתה רואה פה? בנו, אתה רואה פה? בוא נגיע אליהם, בוא נגיע אליהם. אתה רואה פה או לא, בנו? מה, אחי? מה, איך אני עושה אז רווייב? הנה, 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 אתה פה, אני אביא אותך, דוד, דוד, דוד. אוקיי, אני לא נוגע, אני לא נוגע. מרים אותך, אני מרים אותך. יופי. עזוב, אני אזוכר להגיע. רגע, אבל תעברו מה, אתם חולי נפש? זיגה, אתה יודע מה אתה משחק? נו. זו, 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 זו. משהו עם אימא. כן, כן, בנו, אתה לא מפחיד, שום משחק לא מפחיד, אחי. זוז. זוזו, מה יש לכם? רגע, תקדם. רגע, מה, אתם מפגרים? רגע, אז מה היה פה? סתם יחסים בפנים? אחי, אם היית רואה, היית יכול להמשיך עד הסוף. בוא. וואלה, לא רואים שם כלום אבל, הכל שחור. נו. רגע, רגע, נו. זה מתאים, אחי. עלה פה, תקשיב, קבל, קבל טריק, קבל. אתה קופץ עד לשם? זוז. נקרב את זה, זוז. אוקיי. מה זה הטריק הזה, אחי? מה אתה עושה לרכבת? עשה איתי ביחד, נו, תעשו. מה אתה עושה לרכבת, אחי? מה אתה עושה לרכבת? יודעים אתם, הרכבת מתקדמת. איפה אתם, איפה אתם? אוקיי, אנחנו ברגיל ברכבת, אחי. תעלה למעלה. תראה אותה. אני לא מתן לעוף. תראה את הסופים מדואר. תראה אותה. אני לא מתן לעוף. אני תקוע בחול שלי. אוי, לא, ידעתי שהוא יתחיל לפקוט. אחי, למה אתם הולכים בחסר... מה זה? חוסר ביטחון. אתם הולכים בחוסר ביטחון. מה זה? זוז רגע, זוז רגע. אין, אחי, אין מה לעשות, אז תנסה לצאת. אחרי אותו. תאחץ יציאה, צ'קפוינט. לא, צ'קפוינט. יאללה. אתה תקוע בחושך. אתה לא יורד, אתה מסיים את השלב. זה יציאה, תקשיב, זה יציאה. נה. איך עושים יציאה? אתה לא יורד, אתה מסיים את השלב. מה הבעיה? מה עוד שאהבת אותי קדימה, אתה דפוק? עוד שנייה אהבתי אותי לשם. לא, אסב, הוא כבד. אסב, תעיף, תעיף אותו. כן, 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 למטה, למטה, בוא למטה. בוא למטה, סגל את זה ילד בנו, זה יוצא לרמות. מרים אותו. איך אתם מרימים אותי? תרים את הראש, תרים את היד. נו, יאללה, נו, אני... שנייה. תקפוץ. לא, לא, הנה, זה קל, מה הבעיה? רציתי ליפול. בוא נסתכל על בנוז, בואו תסתכלו על בנוז. איפה בנוז? הנה בנוז. סגל, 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 בנוז. בנוז, מה זה? סליים, בוא, בוא לפה, בוא. בנוז, עזוב, עזוב. עזוב, אין את הרגל. בוא, בוא. עזוב, עזוב. נו, בנוז, עזוב! עזוב את הידיים. בוא נ... וואלה, בנו, זה היה קשה להרים אותך, באמא שלי. מה אתם משוגעים, אבל אתה... מה, בנו זה נפל! איך אתה כזה טיפש שנפלת? איך? תראה, בנו זה נפל. בנו זה נפל, אין לי שמץ איך הוא יכול ליפול. איך אתה אותי? אתה טוב בנאדמית, לא אותי. רגע, רגע, אתה מנדד אותי לא טוב. שנייה, רגע, תן לי לנסות לעקום. צריכים למשור אותנו. בוא נצליח, סליח. תן לי... מה אתה עושה? אסף, ת... לא. לא, איזה טיפש, אחי. לא עבר! מה? למה לא עברנו? בנוז, בנוז, בוא לזה, בוא לזה. עוד פעם באג? זה ממש פה באג, מה זה? אף פעם זה לא היה. נו, מה לוז? תראי, אפשר עוד פעם את הרכבת. לא, זה לא קשור, לא, את הרכבת אפשר לעלות עליה. לסי, אני עולה שלי, אני רוצה לסיים את זה, זוז. חבל שלא רשום את השמות מעל השחקנים. רשום את השמות, אחד זווי. שי, זה לא עולה לי. או, נאי. ליאור תורם $5. זיגי אח יקר, אוהב אותך, איך אתה מרגיש? רק רוצה להגיד לך שאני חולה עליך ואני חוזר מחר לבסיס ואני מדוכא קצת, אז אני צופה לך בלייב כדי להיות ש...
כדי להיות שתמשיך לעשות לייבים ותמשיך לעשות מה שאתה אוהב. תודה רבה לך ליאור נשמה יקרה על התרומה של ה$5. אין צורך להיות מדוכה, ואתה חייב להיות עם חיוך על הפרצוף במוצש, כי אם לא תהיה במוצש עם חיוך על הפרצוף, אז לא יעבור עליך שבוע מקסים, אתה מבין? אז או שתחייך או שתצחק או שתחליט לעשות משהו חיובי. נשמה יקרה, תודה רבה לך על התרומה של ה$5, ותודה רבה לך שאתה שומר עלינו, כי אתה הולך למחר לבסיס, אז בטוח ששומר עלינו. חבר'ה, לבבות בליאור בצ'אט. אה, לא, חזרתי. מה, יש בגים בהכל, אה? בוא נראה עכשיו, אני מקווה שזה יסדר. מה, איך עברת שם, מי המשוגע? איפה זה שם? למה זה לא עובר? אתם פותחים לענו, אנחנו עוברים, אחי. תקח את הקובי, אשים אותו שם. איפה? שנייה, אני לוקח אותה. יא, זה לא לוקח אותה. קפוץ, קפוץ. הנה, הנה, הנה. לקחתי אותה. בוא נראה איזה כבידה היא. זה ידיים. למה? לא זה משנה שני ידיים ביד אחת. לא, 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 תשאיר אותה. איפה הם? מה? אמרתי לך להשאיר אותה על. יופי, יופי, זהו, זהו. לא, לא זה משנה, תשאיר אותה שם, נראה לי שזה מספיק. הלו? כן, מתוק. מה אני עושה? למה אסף זד לא זז? אה, עמית לא. נכון, אחי, זה עמית. עמית, נה. רגע, למה זה לא לוחץ על זה? רגע, זה מעלית. לא, זה לא בעיה לעלות. רגע, אל תחץ ביחד, מה, תראו, הוא שק צ'יטים. לא, למה צ'יטים? מה הבעיה, אחי? זה מה זה לא בעיה? מה, מה אתה עושה? הלו! נו, יאללה, פתחתי לכם, פתחתי לכם. פתחתי לכם, נו! אסף, אני פותח את זה, אתם טמבל! אה, אתה פתח לי את זה? כן, נו כבר. תראה, מה זה נתקע? וכן, אני אעזור לך. איפה הוא נתקע זה? מה זאת, אחי? זה לא... זה לא ארפיס, תום כבר. זה חינון אתה? הוא כמעט אמר גם משהו. אה? לא, הוא חושב שזה... הוא נכנס ל-GTA אחי פעם אחת, הוא חושב זהו, חיים אמיתיים. מה יש לכם? אתה לא עולה, אתה לא עולה לפניי. מה, תן לו לעלות, תן לו לעלות, תן לו לעלות. על מה אתה מסתכל? באנו, זה מגעיל, מה זה? אבל למה זה... גוס, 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 גוס! נתפס לו היד, נתפס לו היד. לא, לא, זה פילוט יד למטה. נתפס לי היד. בוא. מה עכשיו? איך אני קופץ מפה? בוא זה, תראו, תראו! לא, לא. תמשוך את הרכבת. רגע, רגע, אני עושה מעלית. אתה לא עושה פרקס פה. רגע, איש לך, תמשוך את הקרון. אני צריך את הקוביה, אתם לא... אוי, לא, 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 אחי, נתקעתי, נתקעתי. נו, אחי, בוא תרד למטה. בוא תרד למטה, אחי, נתקעתי. בוא, בוא תרד, תרד, תעיף את זה למעלה, תעיף את זה למעלה. אסף, תעיף את זה למעלה. אסף לא אכפת לו, אסף לא אכפת לו, רק יסתכל. יאללה, תעלו, תעלו, מה אתה עושה? איזה מטורלל, אחי. אני לא מאמין שיצא רב עוד עכשיו מחדש. אינה, על הבוק, אחי. אה, זה שמר לי, איזה יופי. היא מלא. אם זה לא ישמר לי, אחי, הייתי שובר משהו. אבל צריך את הקוביה קודם, אתה לא מבין. תביא את הקוביה, אסף. זוז, בנוז? בוא בוא, אני תופס לך בנוז, אני תופס לך, ימניה! לא משנה, אחי, עזבתי, עזבתי. בוא, בוא, הייתי... צריך את הקוביה? לא, זה לא קשור, צריך את הקוביה, בנוז! מה זה, לא הבין את הקטע של המשחק, בנוז, כל שניה מנסה לתפוס אותי הטיפש הזה, הוא חושב שזה קרב! איזה טמבל! לא, חושב שזה המשחק. לא, לא, לא! לא, נפל! מה, אתה משוגע, איזה מטורלל, אני בא לי מלמעלה. עכשיו אכלנו אותה, כאילו, עכשיו צריך... בוא, בוא, תעיף, בוא למעלית. תביא אותה למעלית, אני מוריד אותה מעלית. מוריד את המעלית, נו? יאללה, תביא אותה. אני מבין. מה אתה עושה? מה אתה עושה, אסף? יאללה, אני תופס, אני תופס, תרים את המעלית. חכו, חכו. רגע, אני אזיז את הקרון, אז חכו. אסף, מה ירדת? אז רגע, אחי. לכו, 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 תעבירו. נו, מה אתם עושים? תמרדו. שני מפגרים. אחי, היה שלי נתקע. היה שלי נתקע. לא זה קשור אחי, יש לי נתקע, מה זה משנה? אחי, זהו, נדפק לי השחקן. שים את הקובייה, שים... אחי, השחקן שלי נתקע, מטומטם הזה. הוא מחלץ אותך. יופי, יופי, איזה מזל, אחי. לא, תוריד. תעמוד מתארה, תעמוד מתארה. תעמוד מתארה, תעמוד מתארה. תעלו למעלה. תעמוד מתארה, תעמוד רגע מתארה. שמישהו עולה למעלה. בוא. מה אתם עושים? איזה טמבל, אחי. היי היי היי, גם אני בסוף, מה זה? לא, לא, לא. תגע את בנוז, בנוז. שוטר. מה זה? אתה מטפס לך, מניאק. אלק שוטר. בוא, בוא, בוא לפה, יאללה, יאללה, נמאס לי ממך, בוא, בוא. אה, זה לא אוהב אותה. שמתם את הקוביה. תעיף אותו, תעיף אותו, תעיף אותו.
לא משנה, יאללה, נדפק לכם השכל, יאללה, זוז מפה. יאללה, שימו, שימו. זוז, זוז, תן לי להריל. אני צריך ללכת לקובייה, אסף, ימניות. איזה חבורה שהם מפגרים. בנוס, בנו. באמת, לשחק עם אנשים, לשחק עם אנשים שחושבים שזה קרב, זה טמטום. בנוס, בוא. תקר, סקלו, מה זה? עזוב אותו, אסף, עזוב אותו, אסף. אסף, עזוב אותו. אסף, עזוב את בנוס. הוא לא משחרר אותך, אה? מה לא, בואי, בואי, תעלו, תעלו לזה, תעלו לזה. נו, זה לא לוחץ. תלחץ, תלחץ. נפל למטה. בנוס, מה איתך, אחי? לא, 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 הקרון כבר הזזנו אותו. אה, הנה, הנה, שם את הקובייה, אז תעלה למעלה. מה אתה עושה, אבל תעלה, תעלה למעלה. לא, אסף, יא מניאק. מי לוחץ על זה? אסף, אסף ילחץ על זה. רגע, רגע. הנה, פתוח, פתוח. זהו, הוא מנסה לסגור, הוא מנסה לסגור. אי אפשר לסגור את זה. אחי, אי אפשר לסגור את זה. לא, זה מביא אותו לאותו שלב, מה הקטע? מה זה, יש באג בכל המשחק הזה. יש באג. בסדר, לא, פשוט זה, תעביר אותנו שאתם רוצים. מה, חדש אבל אנחנו נצטרך לעבור עד לפה? לא, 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 מה פתאום. אז בוא נצא, נעשה חדש. צעד יש לי. מה נשמע ליאור קיי, שבוע טוב, מה נשמע סימי, תגם, דוד? עבירת שלילה, עבירת שלילה. מה נשמע יעקב, נדע שתוריד את זה? לא, אני סתם מנסה לראות אם זה טוב. מה נשמע מאיה, שבוע מקסים, מה נשמע שחר, סגי? רואים את התגובות שלי? בוודאי שרואים את התגובות שלך, חמודי. חבר'ה, לפרגן בלייק ומי שלא רשום לערוץ כמובן להירשם ולשתף של שידור לכמה שיותר אנשים. מה נשמע רוקלין, טומטו גיימר, יאיר עובדי, אח יקר, מה איתך? מה נשמע סקורפיון, נדב, אביחי, אריקה, שבוע טוב. לא ניתן לו... לא ריף נשמה. בכוונה התחלתי עם כמות מסוימת של אנשים ועם אנשים מסוימים. זה עולה כסף? כן, זה עולה 22 שקל. יאללה, כרגע זה מנחה. חנה סמית. איך אני נכנס? מה זה? אני אזמין. אה, לובי חדש? Invite friend. הזמנת לך כבר בא? אני כן. אני בפנים. מתחילים? לא יודע איפה הם. הזמין את בנוס. הלו. בנוס, תיכנס, תזמין אותך. אוקיי, פליי, אונליין. בנוס, אחי, יש לך בית טרק. איפה אתה? אף אחד לא קרא לך. אף אחד לא קרא לך, אף אחד לא שום דבר. לאיפה נעלמת? הרגע אמא שלך. מטומטם, הרגע אמא שלך. מה עזרת לה, אחי, לרדת? מה? לא, היא אמרה לי שהיא הולכת. נו, נו, כנס, בנוס. איך אני נחלק? נותן לך נשיקת לילה טוב? קוסטום. לא קוסטום, פליי, פליי אונליין, ואז חפש יש לי נחש במרגף. אני לא מבין, יש לי נחש במרגף. מה נשמע איתה יוסח יקר? בנוס, אתה נכנס? יש לי מה? יש לי נחש במרגף, אחי יהודי, מה יש לך? בנוס, באמת, בכל, תקשיב, אני אסביר לך את האמת, בכל דבר, אני לא... לא יפה, כי חושבים שאני מזלזל בך, אבל אתה פשוט טיפש! תקשיב, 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 אין פה, אני נודר ש... אל תנדור אחי, אל תנדור, אני מזמין אותך, בחיין, יאללה. הנה, הזמנתי אותך, בחיין. וואו, אחי! התחלנו. זה כמו תינוק! מה זה, מה זה, זה מפה חדשה? כן, עכשיו זה לא ינהל, זהו. אבל למה לא המפה הקודמת? אה, זה, זה, וואי, רגע, אבל התחלתם בלי בנוס! אחי, אני לא יודע מה הלוס פה, אני באמת לא יודע מה הלוס. אתה חייב לראות, יש פה מערה מה זה. התחלתם אבל בלי בנוס! בסדר, הוא יכול להתקרב לצייר, עשו לו אינווייט, נו? רשום לי דן, מיקמק... לא, אבל עשו לך אינווייט, עשה לך אינווייט. אחי, עשי לך אינווייט! רק אינווייט יכול. זה לא עשה לי את האינווייט, אחי, לא יודע, אני לא מבין ב... שיפטאב, שיפטאב. אני יודע שיפטאב. נו. נו, אז תיכנס לשיחה עם בר. מה, הם טורלל אחד. נו, ואז עוד פעם וואו, פול. הנה, על הרבק. איך חרה זה? באמת. אחי, הבעיה שאני לא יודע איך להעיף אנשים ולא יודע יותר מדי פה. אבל אני אגיד לך, תקשיב. להרים מישהו, אתה בא אליו כאן, מתחת לחגורה, אחי, ככה. מתחת לחגורה. תנו לי לשחק, באמא שלי, תנו לי לשחק. בנוס קלוש! תזמין אותי. שבוע טוב, נועם, נשמה יקרה. תזמין אותי עוד פעם. אחי, אני לא יודע איך להזמין, לא יודע איך להזמין, אחי. אי אפשר להזמין באמצע המשחק, נו. וואל אז תיצור, מה אני אגיד לכם? לא, אפשר, אפשר, אז מי, אתה יציאה, אינבייט פרנד. מה?
מה אני עושה? מה עשית? הייתי FK. טיסה תורם 4 דולר, שמעת מה יוטיוב עושים, אם לא תקרא את התקנון והחוקים שלהם, והכל יתחיל בסביב לשתם. שמעתי זה משהו, לא הבנתי יותר מדי. בר, תזמין, תזמין אותו, עשה יציאה, invite friend, תזמין אותו, מתחת לריסטארט דבל. אין לי ריסטארט לבל. יותר לא. לא, אין לך, נכון, אבל יש לך invite friend, לא? לא, אין פה, יש פה רזום, load checkpoint, options. אוקיי, עכשיו יש לך? כן. הזמנתי אותך בנוס יבחיין. הזמנתי אותך שוב בנוס יבחיין עוד פעם. בנוס, הזמנתי אותך שוב ימניאק. בוא תעלו פה. שמישהו עלה פה, בוא. פליי גיים, בוא נראה. אחי. איך אני עולה? איך אני עולה? חכה. בוא, אסב, עלה איתי. ידיים למעלה. רגע, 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 אל תיסע. עובד לך אחמר או לא? נו. למעלה, למעלה, תרים, תרים עוד למעלה את הידיים, ככה. הופה! סוכן אחוז שקשוקי, תקרא לזה. פרוס ואז טוב. שבוע טוב, לא, אני אקרא את זה, לא יודע. לא הבנתי כל כך מה הלוז, אבל הבנתי... לא יודע, תוכן לילדים, לא תוכן לילדים. לעוף או לא? לא יודע. הזוי לי טיפה, אבל בסדר. עמיד. בוא לפה, בוא. מה זה? למה אני שומע אותך חלש? מה זה? למה אני שומע אותך חלש? אני בעצם. אה, בסדר. יאללה, תתחילו, תתחילו, פה הבכיין. תתחילו, בנוס בפנים. בנוס, אחי, אתה בפלאפון או שאתה מצחק? אח שלי, באתי שפיץ. אתה יודע מה זה שפיץ? סוכן אתה. שפיץ. קיצר. שפיץ, אחי. בוא ניקח את בר למערה, בוא נלך למערה. עזבו למערה, אחי, פחד אימים. באיזה מערה יש שם, אתה אומרת. אה, זה לא מטובים, אני חושב. סכל אותו, סכל אותו איזה בניו, אחי, מה זה CS GO? CS GO. מה זה, דטרן? מה זה? מה אתה עושה? תעשה זה גם, תעשה זה גם, בוא. כן, אבל סכל, הנה. תעשה על זה כאב, והנה אני נופל עוד שנייה. נפלתי. כן, לא נפלתי. צ'ק פוינט. לא! צ'ק פוינט. מה זה, אתה באמת שומר צ'ק פוינט, יא מניאק? לא, נפלתי, אחי. זה אומר, זה היה כאילו אם עושים סייב, אז יכול להגיע. צ'ק פוינט מחזיר אותו אחורה. בוא, בוא, בוא. אתה קופץ כאילו... תגיד, זה יופי, אחי. כמו ביצה, בוא, בוא. כמו ביצה, אחי. אתה מדבר בנוז! סליים חזיר, אחי. לא! אחי! הדמות הזאת על שמך, אתה לא מבין? רגע. שמע, אבל את זיגי הבין את המשחק. ברור שהבנתי את המשחק, מה זה? משחק קליל. מקצועי, עלה, עלה, עונו. רק בנוז המפגר הזה! בנוז בעונולולו. איפה המערה הרחוקה? לא, לא, פה, פה. בואו נלך למערה. מה זה משנה? בינתיים תעלה. רחוקה, לא רחוקה. רחוקה. לא! תעלף, אחי. בנוס, תעשה צ'ק פוינט. לא! בנוס, תעשה צ'ק פוינט. לא, אחי! צ'ק פוינט שם. מה, אני פה? היי, תעזרו לי, תעזרו לי! בנוס, תעשה צ'ק פוינט. מה, תעזרו לי, בנוס? אני בא לעזור לך, אני בא לעזור לך. לא, לא, בנוס, תעשה צ'ק פוינט. תגיד את טימבל. בנוס לא מצחיק. בנוס, אכלת יותר מדי השבת, אה? אני עזר לך, חכה, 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 טוב, לקח לך כמה שניות, אחי. אסף, תן לי רגע. לא, נפלתי. אחי. בואו לפה. מה לפה, באמת? תקצו למערה. כן, כן, לפה. איך אני אעלה פה? נו. עלה, אתה יכול, משחק עלי, לא? תעזוב. מה המשחק עלי? לא, יש בו... אני עושה דגל, אחי. אתה קורא שלך תקווה. אה, אני עושה דגל. אתה מפעיל אותי. פה, מה אתה? תשפוגה. תקפוץ אחרל. נפלתי. נו, נצלחתי, לא? למה וזה לא ישר מרים את הידיים? איזה באסה. עלה, עלה, תרים את הקפוץ, תרים את הקפוץ. תעשה צ'ק פוינט, תעשה צ'ק פוינט. תן לי רגע. תעשה, תעשה, תעשה. נו, איזה מפגר. זה הפיל אותך כי הם עברו את השלב הזה. כן. רגע, יקיר, תעשו עוד צ'ק פוינט שתבוא אליכם. אני עושה, שנייה אחי. אלה, מה אני אעשה? אין, זה לא עולה. זה כן עולה. למה אבל זה לא תופס את הידיים ישר? זה כן עולה, אתה לא הבנת איך. עשיתי צ'קפוינט. איפה? מה למעלה? למה שתעשה להם למעלה, המניאקים האלה? עשית עשה לנו. אסף בוכר, אז מה, שיפגע בשקט. אלא, עלה, נו. אין, אחי, קשה. אתה חבר כלפי מעלה. איזה יופי, עליתי, באמת. משחק קליל. קפוץ. על הקצה, קפוץ. הבנתי, אמיץ. שלום, אבל בוא למערה, בוא למערה, בוא למערה. יאללה, שנייה, תן להם לעלות עוד. רגע, עדיף שנעבור את השלב, רגע. לא, אחי, לא. פרוסטי, שחרר יד אחת, יד אחת, יד אחת. שחררתי, שחררתי, אבל זה דפוק. יד אחת, תפוס אותי, יד אחת. רגע, נראה לי. כן. רגע, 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 הלו. תרים עוד יד, אתה דפוק. הנה. לא, אחי, זה לא מילה. מה?
זהו, אני למעלה. מה? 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 איזה חברה של טונפות! הם עשו צ'קפוינט. אני לא מאמין, איזה גועל נפש, הם מגעילים. כאלה טובים. מה כאלה טובים, אחי? בנו, אתה לא יודע לשחק? מה, איזה מגעילים? מה, הם שחק עם רמאים מניאקים? בנו, זה תזוז אבל. צריך לשחק בלי צ'קפוינטים. מי שנופל, נופל, אשמתו. צריך עם צ'קפוינט. סתום, סתום, אתה בכיין, אחי. מה אתה מושך לי בראש, אחי? יאללה, בוא. רגע, רגע, עוד שנייה נפלתי. לא יודע, אני הולך ככה, רץ כמו טמבל. איזה שמן האדום הזה? לא! בוא תרים אותי, בוא תרים אותי, רגע, רגע, רגע. שנייה רגע, שנייה רגע, אני מנסה לקום. אחי, איזה מופס. זה לא תופס. תפוס, זה דחת. הלאה, תופס, אחול שקשוק. עזוב את הקיר. אוקיי. בוא נזכת תפסת, אחי. לא בעיה. לא מסיח. איך אתה קופץ עכשיו? אתה כאן שלי אתלט, מה תגיד על זה? מה איזה וודי הזה אתלט, אחי? של זיגי. עלה, עלה. של זיגי רואה. אחי, שלי זה דמות שלך, אתה יודע, זה דמות הבנו שלי. זה לא, זה לא. זה כן. אנחנו מתחילים, אחי, אתם באים או לא? מה, זהו, נכנסנו למערה כבר, זהו, יאללה. הנה, הנה בנוס, הנה בנוס, בוא נראה את בנוס הטמבל הזה. בוא נה, בנוס! אופה! אלווי, הרי אלווי טיפול, קדימה, תעלה את בואי, אהההה, יא גרוע! שנייה, שנייה, שנייה. בוא, בוא לפה, בוא. נמשוך כזה למעלה. תגל אותו. מה בנוס, מה? איפה בנוס? עשה צ'ק פוינט. מה אתה רוצה? הוא היה קיר בא להרים אותך. תביא, תביא לי להחזיק. להחזיק כאן, מהעיגול, מהעיגול, מהעיגול. לא, צריך מהעיגול, אחי, זה לא חם, זה לא אש. תסתכל, לא, אסף, לא קרה, לא קרה. אחי, אתה מרים את העיגול, לא, לא, לא. אתה תלך לבד, אנחנו לא יודעים איך להיכנס. בסדר, אני אשאיר את זה כאן. רגע, אני שם שירים. אני איך לעזור להם, רגע. אתם חייבים לראות את המערה, המערה הכי חזק. רגע, עשית פה צ'ק פוינט? לא, פה אי אפשר. אל תעשה, מה זה אי אפשר? ככה, בדיוק. כן, אני מגיע אליך, כן. כן, אני אתאפס אליהם. ערב ראשון. מה זה, הוא עושה טוורק? תראים במקום את הערב. הוא עשה רגע טוורק. טוורק, טוורק. אימאלה. איפה בנוס? נו, סתום זה? בוא, בנוס! שנייה, שמתי שיר, אחי, שיהיה לי יותר נעים. מה, אתה מפגר, בנוס? אתה רוצה... מה? יאללה, בוא. עמית, אל תתחיל, חכה, אני אביא את בנוס. אוי, בנוס, זה שיר. לא, לא, אל תשיר, אל תשיר, בבקשה, אל תשיר, לא רוצה לשמוע אותך שם. אל תצחק, אחי. כמה זה עולה לי... תקשיב, אבל בנוס... לא, אל תשיר, אחי. פחד אימים אם אתה... הולך לפחד, בנוס, תהיה מוכן. אביא את הראש, עלה, ידע, לא, אל תעשה שטויות, אסף, אל תעשה שטויות. קורבן, יאללה, קורבן. אבל אין פה צ'קפוינט, זה לא... לא, אל תהיו מפגרים, אין פה צ'קפוינט, הלו, הם מפגרים! אל תתחיל, אמית. אין פה צ'קפוינט, טמבלים. לא, זה אסף, ידפוק. אמית, קורבן. אחי, תקשיבו. קורבן, בוא נריסת לי אותו. אמית, תתפס אותי. בת שלום, בנוס. לא, בנוס, ביא... בנוס, ביא אמא שלך. תפוסי את הרגל, תפוס, אתה יודע, לא משמור. ברור שאני אעשה את זה, אחי, אני לא אתן לכם לקחת אותי. אין פה צ'ק פוינט, אני צריך עכשיו עד לשם אני אחזור. רגע, תעזור לי, יאללה, יאללה, אומייגאד, עוד שניה נפלתי. תפוס, תפוס את זה. אבל לא, לא, ישר, ישר, תמשכו ישר. מוזכים הצידה, לא חטפת. יאללה, אני בא, אני בא, אני בא. זיגו, תמשוך אותה! בסדר, מושך, אחי! וואלה, בנוס, איזה כבד אתה! בנוס, שבת הבאה, כפר היה לך פחות לחמים, אה? אחי, אז... בנוס, תעלה כבר! עלה, תפוס הרצפה, סתום, תראה אותו! לא, לא! בנוס! בנוס, רגע! רגע! איזה מפגר אחי, איזה מפגר. זה לא משנה, הוא יכול לעלות ישר. לא, אל תעשה צ'קפוינט אחי, לך לצ'קפוינט, בנוס, הנה, בנוס עוד פעם בצ'קפוינט. מה אתה רוצה נעשה? בנוס, אתה רוצה לעבור את זה גם? הנה, לואו צ'קפוינט אחי, בוא, סתכל, אני עובר את זה גם אחי, נו מה, אתה רציני? פעם ראשונה שלי מצחק במשחק הזה ואתה כזה גרוע. תגע, אפילו את זה הוא לא עבר. השלב הראשון. נמאס לי כבר. לא, בנוס, אל תזה, לא, לא. טוב. לא! תרים, תרים. לא, אחי, איך זה תופס ככה? בנוס, זוז, אתה מפריע לנו. זה טוב אני. תפסתי, תפסתי. תקשיבו, יש קוביות כאלה ירוקות. וואט דה פאק, אחי. איזה רמה אתה במשחק הזה? ברור.
עלה, תעשי מיד, תעשי מיד. רגע, אני אנסה לשים אחי, זה לא שם לי. בנוס, מה אתה? בנוס, עוד! עכשיו נכנס. איזה שני מפגרים, אחי. איזה שני מפגרים. הוא לא שחרר. אחי, אתה יודע מה אני סוהב במשחק הזה? שזה פשוט לא נותן לעשות את זה, את הידיים ישר. לא, זה לא נותן לעשות את הידיים ישר. אבל תרים אותם למעלה. ואז תקפוץ. אינה על אבו אבו אבוק אינה ענדי אינה כי על אבו על מה תסתכל, תסתכל, אני אסביר לך אה, לקפוץ, שראיתי שאפשר לקפוץ עלה, עלה טוב אתה מה זה? תקשיב, הוודי הזה, הוודי הזה חזק מדי, מה זה? זה בא שנות אור, זה לא הוודי מה אחת זה? אלה בוא בוא, עמד מה? בוא לפה איזה מוכר אתה, נו עודי מה מוכר, בחיין, סתום עליתי, עליתי. הנה, זהו, עליתי, עליתי. תגיד את אסף, אחי, אסף הלך לישון, מה זה? אסף הלך לישון. לא, בנוס, עדיין לא הגיע. בנוס, כפרה עליך, בנוס, אתה יכול לבוא? כן, זה שלי. חבר'ה, המשחק הזה עולה כסף, כן. זה לא משחק בחינם, מה? וואי, אני כזה גרוע במשחק הזה. בנוס, חבר'ה. מה לעשות? הוא צריך להביא את זה עם העכבר, אחי, שאתה צריך להזיז. עזור לאסף נתן. הנה, הנה, הנה זה בא, הנה זה בא, חבר'ה. הנה, אופה, שתיים! היי, תעזור לי! אני בא, תשאר. בבקשה, תעזור. אתה כלום. מרגיש שמועד שרה, באמא. בוא. זה עולה כסף ובנו שילם. מישהו... כן, את האמת שבנו... בנו גם קנה את זה, כן. בנו זה אבל חונק אותנו, אכול מניוקי. בנו, סקפה! המשחק הזה עולה 30 דולר, לא, זה עולה 22 שקל כרגע בסטיין, לפי מה שראיתי. לא. בסוני, זה עולה 63. תרים ידיים, לא! תרים ידיים! וואה, שמה, זה כבר, תרים ידיים כבר! תרים את הידיים! תרים את הידיים! איך כבר גילים? יופי, הנה, עוד אחת! תוריד אותו עכשיו! זה כמעט עושה! תוריד! אחי, אני לא רוצה להביא את המשחק, לא! יא דפוק! מה אתה עושה? מה אתה עושה, זיגי? מה אתה עושה? לא הבנתי את המשחק הזה, אחי, לא הצלחתי למשוך אותך בכלל. איזה תופס בריצפה. ברור שאני תופס בריצפה, אחי. יאללה, הנה. מה זה? רגע, היסטורי. רגע, היסטורי. יאללה, נו. יאללה, בנוס. לא! איזה טיפש אתה, אחי, איזה טיפש! תרים אותו. מה זה? למה כולם... רק תרים אותו, בן אדם. תראה את עמית. רגע, אני אנסה לתפוס אותך. יש! אני לא מאמין, מה זה זלה? עמית, יאללה, בוא עמית. לא מאמין, אחי. עמית נפל. בוא איתי, בוא למטה. אוי! תעזור לי. בוא למטה אחי, קדימה. בוא למטה אחי. קדימה למטה בנוס! בנוס למטה! תפיל אותו! תפיל אותו, יופי אחי. רגע, הוא נפל? זה כן, עכשיו יש לך עוד חצי שעה. יאללה, בנוס, אח שלי היקר, בהצלחה פעם שלישית, אה? בפעם ה-200, מצטער. אתה באמת מטומטם. אחי, תהיה טוב. אני רוצה שתעבור זה על הפעם הראשונה. עמיד, בוא נפיל את ברק. לא! נפלתי! אה, בר, אתה רציני? אני בא להפיל אותך. לא נורא, אחי, אני בשנייה עובר את זה, מה אני? בנוז? תגל. תפוס הרגל. לא, אתה לא מבין את השיטה, אז תקל, אתה מרים ידיים. תגל, ואז אתה קופץ. יקיר, נו. מרים אותך ידיים. מישהו טרוני, אחי. יקיר, נו. רץ. יאללה, תשמע, אחי! לא! בוא תרים אותי, יקיר! תרים ידיים, תרים. אימא'לה! בוא תרים, זיגי. סגן, אני פה, אני לא מצליח לעלות. בוא תרים אותי. תרגע. אני לא מצליח לעלות, אחי. אין מצב שאני אוהב את זה שוב. אתה אומר? איך עולים לבד במצב הזה? מעכבר. זה צריך להיות נינג'ה, אחי. צריך להיות אודי. בנוס, מה יש לך? היי, תעזור לי! לא, זוז! לא, תרים את הראש. תרים את הראש על מעלה. יואו!
איזה מזל, אחי. אני רגיל. בלוז, לאן אתה הולך? הלו, תצא משם. אתה ראית את האחבא שלך למטה. בלוז, יחד לבפנים כדי שלא נפיל אותו. בוא לפה, בוא לפה. בוא לפה. בוא בוא אחמה. מה יש לך, מאי? תחזור, תחזור אחורה. אנחנו לא נדע איך ללכת, אחי. זה גילתי קצת למערך. פוס את הידיים, חכו, חכו לי. רגע, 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 אסף, תעזרו לי אסף, יופי, עולה. יאללה, קדימה. תקשיבו, תיקחו את האור הזה, חייב לזה. לקחנו. אני המדריך. באנו את הסקרים, נו. באנו, זה הולך אחורה, אחי, באנו זה מטומטם. זה מבוך, כן, בוא, בוא, בוא. תשארו צמודים, תשארו צמודים, שתה צמחו. אוקיי. תקשיבו, יש פה ירוקים כאלה, תיקחו אותם. איזה ירוקים? בוא, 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 בוא. איזה חושך. רגע, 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 אתה מתקדם יותר מדי מהר. תחזיקו את האור, תחזיקו את האור כזה. תדר, אני מחזיק, רגע. נזול! אבי, דבר שם כמה אני אקח לך. הנה, על הבוק. בנו, לקחת את זה, בנו. בנו, אסף, אסף, יא מפגר אחד, מה יש לך? בואו, בואו. תקשיבו, אם הוא הולך, לא רואים כלום. אני מחזיק, קופי. רגע, עכשיו צריך לעלות למעלה. טוב, זה מבוך, בסדר? מה אתם עושים? בוא, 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 בודקים את איפה היציאה. זה לא שאין שם כלום, אין שם כלום. מה אתה עולה? מה, איך אתה יודע? רגע, תן לי להרים את הירוק, תן לי להרים את הירוק. אצל בנו, אחי. לא, יש פה עוד. דרך אומרים. קח. הוא לא מצליח להרים. אני הרמתי, הרמתי. לא, יש פה עוד ירוק, מה אתה? בנו, מה אתה עושה? הרמתי, הרמתי אותו, הרמתי אותו. בסדר. בנו, זה לא יודע להחזיק, אחי. רגע, רגע, היינו שם, היינו שם, רגע. היינו שם, היינו שם. נו. נו. יש פה עוד ירוק, יש פה. אחי, אנחנו הולכים במעגל. מה, תקשיבו, אתם... אחי, אני שחרר. אני נתקעתי, מה נראה לכם? אתם משחקים בלעדיי. שבוע מקסים. הלו! לא! אחי, בנוז, בנוז, אז למה עשית? למה הלכת? למה? שכחתי, שכחתי. מה שכחת? עכשיו איך אנחנו מוצאים את הטיפש הזה? שכחת אותו. בואו, חכה, בואו, חכה. אני בטח, בכיין. הנה, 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 מצאתי. לא, לא, לא. בסדר, הכל טוב, אנחנו פה. הנה, מצאנו אותך, טמבל. אבל אתם הולכים במעגלים. אחי, בסדר, רגע. אנחנו רק חיפשנו ירוקים, לא? יש לנו בלב. אוי, נפלתי! מה אתה דפוק? בוא למטה, פול, פול. טוב, יאללה, בוא. יהיה פה חושב מחבל אסף גם. איפה לא היינו? זו, זו! אין, יש פה, יש פה, יש פה. לא, לא, בזוז, בזוז, טמבל. אני חושב שזה ימין. תן לנו לעבור את המבוך. אבל בזוז, תפסיק לתפוס אותי. זה פה, זה לא? או, מה, נפלתי, נו, מה אתה... בזוז! זה כאן, זה כאן. עזוב אותי! מה אתה עושה? לא, הוא טיפש, אחי, הוא עצר אותי, הטמבל הזה. אני לא יודע איפה אתם. הנה אתם. אחי, איזה טמבל הבנוז הזה, הוא מחזיק אותי בחושך, אחי. שובב הזה. זוז, זוז מפה, זוז, יש שובב. בוא, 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 עוד למעלה, כאן. יש פה עוד אחד, יש פה עוד אחד. שובבוס, אחי. לא, לא, חדר נכון, בוא. אחי, אמרתי לך שאנחנו הולכים במעגלים. יש פה קובייה, בנוז, איך תרים את הקובייה שם? מה במעגלים? אבל אתה רואה קוביה חדשה, מה אתה טמבל? אין עוד אחת. אז תביא לבנוז, שבנוז ירים. יש פה, יש פה עוד, יש פה עוד. רק לבנוז אין. לבנוז יש פה, כאן, כאן, יש פה עוד קוביה. זה הקוביה הסגולה מהפורטנייט. לא אחי, מה יש לך? לא! אוי, לא, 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 עזבתי, רגע, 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 תנו לי להחזיק. יופי, הרמתי. רגע, רגע, אבל חכו! למה הלכתם? אחי, נדפק לי כל היד המפגרת הזאת, אחי, אני לא מבין איך להשתמש בה. איפה אתה? מה איפה אתה? איפה שהיינו בקובייה? אמרתי לכם חכות! הנה, אני פה. אחי, זה לא מרים את הקובייה! מה, אתה רציני? תסתכל, זה לא מרים אותה! אתה רוצה עוד אחת. תקן, רוצה להרים עוד אחת! הנה, הרמתי. זוז, עזוב אותה. יאללה, יאללה, יאללה. אחי, איזה שובבים אתם. אסף, עזוב אותי. לא, לא, לא. מה זה, נפלתי עד הסוף. עזוב אותי הסוף. אסף, אני הורג אותך באמא. עזוב אותי. אין לי כוח אליו. עזוב אותי, עזוב אותי. נו, יאללה, תעברו. הופה. תחזור לטורנירים. הופה, הופה. צייר, לא נורא. איפה יציאה פה? עזוב אותי. עזוב את הרגע. בנזן, בנוז דבא. רגע, רגע, אל תיפלו, אל תיפלו, חכו לי, חכו לי, חכו לי. וואו, אחי, שנייה נפלתי. בואו, איזה חושך, בואו, בואו כבר. בואו לפה אז, אני לא יודע, אחי. אמיץ, לא, לא, לא. לא, איזה דבא. לא, אסף, למה אתה נופל לגמרי? אבל אחי... מה זה, מה זה? רגע, חבר'ה, נתקעתי פה בחוץ. מה, בנו, זה פה פחיין. הנה, הנה, מצאים, אלו. חזרנו להתחלה, אחי. צא, אני בא. תראו, נתקע למשרד, בואו תראו, תעירו עליי.
האירוע. וואו אחי, איזה בכיין. לילה פה, לילה פה. פה לא היינו, פה לא היינו, בואו. למה יש לך שתי קופיות? אחי, נשפט לי את הקופס בחושך. אתה פה בחושך, תעזרו לי, אחי. איזה בכיין אתה. בואו, בואו, בואו מעלה, בואו, תעלו מעלה. די יציאה, בואו. אני פה לבד, חצי. אני פה לבד. אני פה לבד, אני פה לבד. תרים את הראש חנות. זו, זה הסוף. אבא, עלה, עלה. עליתי אחי, הוא לא עוזב אותי, הטמבל הזה. עלה, זה הסוף, איתך ביחד. יאללה בוא נו, בוא! תרים אותי כבר. מרים אחי. רגע איך זה הציע? אתה שובר את זה? תביא, תביא לשבור, תביא לשבור. לא, לא ככה, אני אסביר לך איך. שבור אחי! אוי אני רואה את האור הזה. קחה את זה בין החריצים. רגע, ככה? ככה, ככה, זוז. אתה רואה את האור? אני בא אליך. עכשיו תעקם את זה, תעקם. לא, לא, קח את זה עוד פנים. מה, מעקם? נו. עוד פנים. אבל אז אתה טיפש. אני בא. לא אחי, רגע, נתקעתי פה, שנייה. הנה, אתה רואה את זה? עכשיו תעקם את זה. כן. בוא, בוא, לא, תעלה. אני מנסה. אני מנסה, אבל זה לא מצליח, זה לא זז. לא, לא, זה יצא לגמרי. לוקח ככה. הנה, זה פה, זה פה. הנה. מה זה? הקמנו. מה זה? לא! נתקעתי. לא! לא! פר, אפשר לעבור, אם מלא. הלו. אם זה הבאג. ליאור צהלון תורם 4 דולר, שבוע טוב ליאור צהלון, נשמה יקרה, תודה רבה לך על התרומה של 4 דולר, מעריך את זה מאוד, טילון חבר'ה לבבות לליאור צהלון, מעריך את זה מאוד את התרומה. אחי! תרחים את החור. כן, אפשר. אוי לא אחי, הנה זה פה, זה פה. איזה נוראים אתם, באמת. זוז. תרחים את החור! צד שני, זוז אסף, זוז! אללה, שמוע אחי, הוא איתך כבר פה! וואי, אתה צריך כוח אדם, אחי. צריך כוח אדם. כוח אדם, נו, אז תכניס את זה! אוי, מניאק, בוא. אוי, תהנה, יש כזה כמו נפילה, ואז... בוא עד איפה. אני לא יודע, תרחים. וואי, זה מבוך. אתה לא יכול לזרוק את זה. וואו, אחי, בוא נפיל את בנוס פה, וואו, זה יהיה מדהים. לא, וואו. נו, עזור. איזה בכיין הילד הזה. עזוב, בוא נלך בדרך ארוכה. תעשה צ'ק פוינט עוד שנייה, מה זה? עלה, תפוס ביט, תפוס ביט. נו. אני משחרר את החבל גם. תפוס ביט, לא שחרר. מה, תפוס בך, אה? קפוץ, נו, קפוץ אבל. מה, תחליט. לא, חכה. תפוס. אוקיי, נו. קפוץ למטה, מה אתה? קופץ. מה עכשיו? כן. בוא. מה עם זה? הנה זה כאן, הגענו. אוקיי. זה לקפוץ בו תרזן. תעזור איזה עכשיו, תעזור. וואי, אני מה זה לא רוצה לקפוץ, אחי? תרים את הידיים. איך אני רואה, אני נופל למטה, אחי? יאללה, 3, אסף, 2! קיבלתי achievement, אחי, אהו. תעלה. מה זה? זה רע של אבא, אחי. תרים. לא. מה אתם עושים? רגע, חכה, אנחנו באים. עכשיו תעבור דרך פה. רגע, מה עכשיו? קשה קצת, זה... תהיו שם? מה אני חושב? יש פה את הטרזן, יש פה... רגע, צריך לעלות לשם. שלום. תעזור לנו עם הטרזן, תעזור. בוא, אחי, בוא, אסף, בוא לפה. אחי, תמשוך אותי. הנה. עכשיו מה עושים? בוא. טוב, תעשה צ'ק פוינט, תעשה. נעשה לכם צ'ק פוינט? אמן. כן, תעשה לנו דרך פה. פוץ על זה, אתה מגיע. על מה? לא, אתה, עמד. חכה. אתה מגיע לחבל. לא, אחי, זה לא מגיע לפה בכלל. מה? וזה ממש מפגר, אחי. איפה אנחנו? תדע, חכה, בחיין. יקיר, תמשוך אותי, יקיר. איפה אתה? מה זה יראה לעשות עכשיו בכלל? יקיר, תפוס את הראש. תפוס את הראש. טוב שלי, אחי. רגע, בכלל צריך לעלות פה, לא? לא, פה. אז מה עכשיו? רגע, אבל אחד יצטרך להישאר מאחורה כאילו? כן. לא. לא. בסדר, לא. אחי, אתה צריך ללמד אותנו איך לטפס ככה, יקיר, זה לא עובד ככה. תפוס בי. לא, זה מה שאתה מביא לך את זה, נוד. אני לא יכול, אחי. הנה, נו. רגע, עוזב את היד השנייה. תפוסו, אסף, תפוסו גם. אסף, איזה טמבה, למה לא תפסת אותי? בנו, אז בוא. אחי, תמשוך אותי. אני עולה למעלה. יקיר, תמשוך אותי. זה עשה סייב. יקיר. קפוץ, רד וקפוץ אליי. רד. נו. זהו, עלית, תרד. עזוב את היד שתופסת שם. בוא נראה, נכנסתי לבית. תרים את ה... למה זה לא נותן לי להיכנס לבית? חכה.
כן, אנחנו באים. אני פה. אחי, תעשו לנו ריספאר. בנו, אני אחכה, בחייני. עשה את הצ'קפוינט. צ'קפוינט. אני לא יודע איך עושים צ'קפוינט. מה הבא, ככה, זהו. אה, זה אדום, רשום לך משוך, מה אתה דור? איפה רשום משוך? בוא, סתכל. מה יש לך, מה? אה, הלו. פעל. הלאה, צ'ש. אתה לא שולט בידיים שיהיה. מה, אחי, מה הטלוויזיה עשתה לך? למה אתה עושה את הבית? אחי, הורס, שובר פה הכל שבר. הלאה, בבאללה, הלאה, שולחן, הרוב. אל תזכן! אל תזכן! לא, שיהיה בנו, אתה נופל, אתה תבכה לנו, אז למה? בוא נזרוק את זה, מה הוא תופס? שולחן, ארון, כיסא! זרקו אותו מהמרפסת. יאללה, בוא. יאללה. זרקו אותו מהמרפסת. יאללה. בוא כבר, בוא החוצה. לא! לא! מה אתה דפוק, אחי? אבל אתה יכול להפיל את עצמך. מה זה? עברנו שלב הבא, כן, ניבלתי, חשבתי, אני סתם איזה, סתם ברחתי. או שוברים את החלון פה, עוקרים את הזה. שוב, שבירים, אחי, שוברים. שבור, קח את הקרית. שבור, תביא את הקרית, אחי. אתה נוגח בחלון. נוגח בחלון. ככה, זו. בוא, תוציא. מה, תפסתי את ה... תביא לי שבור את החלון השני, סתם לקטע. בוא. אי אפשר לשבור פה כלום אחי, ויתרתי. לא רוצה, יאללה, עברתי בחלון אחי השבור. קח, שבור את זה, קח. לא משנה, נשבור. וואו, תעלים אתה. לא, תצליח למשוך את זה, תצליח למשוך את זה. לא חייב. שמישהו ידחוף את זה, ישבור עם זה, אתה יודע. רגע. יאללה, אני בפנים! בואו, נותן לו רק לך, נודה. תראה את זה לך, זיגו. נו. תראה אור. לא! לא! אחי, מנסה לעלות, גם אני רוצה לעלות. אחי, איך עשיתם את הדבר הזה? מה? בוא נו, זה שבר את הכל. אז תחזיר אותו שוב ו... לא, בסדר, הכל טוב, ככה צריך. תשבור עוד, לא? תשבור עוד, כן. תשבור עוד. אבא, בוא, אני אפרק את זה. לא, הנה, הוא שובר עוד. פירקתי, נו, עזוב. אני חזק. הנה, יאללה. אחי, פשוט תפסו בשתי עדיים. אחי, יקיר הזה רמאי, הוא צ'יטר. אבל זוז, מה אתה עושה? אהבת את זה עליי, שלי הרגת אותי. אני צריך להזיז את זה. הנה, זהו. אני עושה עוד פעם. לא צריך. תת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 ת
נפלתי, פשוט נפלתי. רגע, רגע, תן לי גם להחזיק בו. מה אתה... נקפץ עליו. תביא אותו. טוב, יאללה, אני... מה זה, אהבתי את כל הכדור, אחי. מה אתה עושה? איזה משוגע, אחי. זה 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 יגיע, אחי. אני זהו, אני כבר עברתי. בוא, בוא, בוא. בוא, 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 בוא. איפה הדאמין? בנוס, תפס בכדור. אוי, נפלתי! אוי, לא. בנוס, אתה יודע מה? פה לפחות אפשר לעשות לך קרי. פה אנחנו לא נגד אנשים. אנחנו פשוט נעבור, נעשה צ'ק פוינט, תעשה לואוד. סבבה? בוא, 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 בוא. אז הוא איזה? מה אתה משחקק אותה? גם עמית לא עובר, מה תגיד? מה זה קשור? אבל אתה בכיין, אחי. אין, רוצה עוד שנה שעובר. אתה רואה? מה, אני לעלות עד למעלה יקיר? כן, עלה, עלה. אה, אני פה. לא, אבל צריך שמישהו מהצד השני יעזור לכם, מצחיקו. לא נורא, מקסימום נעשה צ'ק פוינט לבנוז. כנס לי, כנס. מה, אתה תעיף אותי למטה, אתה דפוק? כנס, תקשיב. אסף, כנס, אסף, כנס. תפוס בזה, רגע, במה, במה? לא, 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 לא! לא, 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 אסף, אתה דפוק, רגע! מה לעשות? תהיה בפנים, תפוס בפח, בעצמו, בתקרה. נו. נו. תפוס בזה, תפוס בזה. אחי, אני... זה כמו ארון גבורה, מה אתם מפגרים? מה עשית? מה אתה טיפש? וואלה. מה עושה? אחי, הרקת את הבן אדם, את הדמות שלי. אני תקוע. הדמות שלי מתה. אני מת, אחי, אני מת. תקל, תקל את הדבר המטומטם הזה, אחי. אני תקוע בתוך הברזל. תראו, תראו, תראו את זה. אחי, אני תקוע בתוך הברזל, אני לא יכול לצאת ולא יכול לזוז בגללך. אבא, אני יכול לשחרר אותך. איזה לשחרר, אחי? אני תקוע בברזל! אתה לא רואה שאני... אני אשחרר אותך! אחי, אני אשחרר אותך! לא! בוא למטה! לא, אני זפק שם! בוא נחזר אותך! יואו, אחי, אם הייתי נופל עם זה, הייתי משתגע. כן. תהיה את בנוס. רגע, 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 עמית!
רגע, רגע, הנה, אני בא, מה? תראה את הסבנפל. בואו, בואו, בואו. הנה, הנה, עליתי, עליתי, עליתי. בואו נעשה את זה לבנות. מה אתה עושה? עכשיו עצרתם את הכדור, עצרתם. אחי, הכדור לא מרדיק את זה. בואו נעשה את זה לבנות. בואו נעשה את זה מה אתה עושה בנוס? בנוס אופה פה. אוקיי, יש מדרגות אחי. עמית, תרד מהכדור, עמית. הכדור, כמעט יפתי אותך. וואו וואו. רגע, אבל יקר הפח חוזר למעלה. כן, כן, הפח חוזר. בניו, בניו, בניו. פח נפל. חשבתי הוא זה. הוא חוזר איתי. עשה בניו. לא, אתה יכול להגיד לך, אבל זה פח הפח. הוא לא עזב. לא, אחי, זה... הייתי אחי בתור הברזלים, הייתי באמצע. הגוף שלו בתור הברזלים. לעלות עד למעלה, לעלות עד למעלה. כן, אחי, תעלה עד למעלה. בלי לבכות. אבל לא לבכות. הוא בכלל בטיקטוק בנוז, אני לא מבין את הקטע, בנוז. דרך שלא, נו. כן, תשבה באמא שלך אחי בעשר דקות האחרונות שלא היית בטיקטוק. וואלה, הייתי, אבל... אתה רואה איזה מטומטם אתה אחי? אחי, אנחנו משחקים משחק והוא בטיקטוק, אני לא מאמין. איזה בן אדם זבל. הייתי בדיוק בשנייה. לנוס, כנס פנימה. איזה בדיוק בשנייה אחי, אני בטח ניסית לעשות טיק טוק אחי מהמשחק. עמי, תחזיק. רגע, רגע, שנייה. איפה לה, מה לעשות? תחזיקו את זה. נו. תחזיקו את זה וחצו Y. נו, מה זה Y? מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם... תחזיקו את זה! זה Y אבל! תעשו Y, בנוי! תעשו Y! אחי, תעזוב את הטיק טוק! תחף. לאיפה אבל? פה, מה אתם עושים? לא, לא, חצו וואי! חצו וואי! לחצו וואי כבר טמבלים, לחצי. תאו, לא חצו וואי, רואים איזה בצ'ק. אל תבואו שם וואי. לא, לא, מה אתם עושים? לחצי וואי, אחי. אה, צריך לרדת עם זה? בטח, בטח, מכאן, לכאן, ככה, ככה, ככה. מה אתה זה? הפעיל אותנו. מה אתה דפוק, אחי, נפלתי איתם בסוף. איזה סכם אחוש שקשוקי. מה, חזרנו לזה? רגע, בואו נעבור את זה, יאללה. תביא את הכדור של... איפה עוברים פה בכלל? אני אביא לך, נו, אמר לי סייר אותך. מה זה חמש איי-קיו, אבל... נו. אחי, תביא את הכדור. מה אתה נופל איתי, אחי, עם האמא. אחי, אני לא עוזב אותך, אני מבטיח שאני לא עוזב אותך. משטרה! משטרה, אלק. אז תחוף אותו, תחוף אותו למטה, מניה כזה. יופי, אחי. שמנדריק. אחי, לא צריך את הכדור. צריך, צריך את הכדור, למה? אה, אפשר בלי? זה יכול גם, זה יכול גם. אחי, מקודם קפצתי בלי הכדור. אוי! זה קפיצה מפרקית. כן, אפשר בלי הכדור. לא, אי אפשר. אי אפשר, אחי. חכה, רק אני ארים אותך. מה, אפשר? צריך שזה יעבור משהו מולך. אה, עזוב, עזוב את הכדור גם. לא, אני בלי הכדור, אחי. אה, הנה, צריך את לפה, נכון, נכון, בא, נזרק. אה, אי אפשר. שברתי, נו, בוא. פרק את זה, פרק. אני נופל, נופל. פרק. זה פה, זה פה, זה פה. נו, ראיתי את זה ממקודם. אז למה לינו את זה שם? סתם. מה, אתם מפגרים? לא. תפעיל את זה? בוא לפה. אבל תפעיל את זה. בוא לפה אתה. מה בא לפה? תפעיל את זה, המניאק. שנייה רגע, שמנדרק. מי יעשה את זה עכשיו? בנוס, יא זבל, אני שתוכב אותך, יא מניאק. דקה, שמנדרק. יש פה קובייה, אחי. אתה לא צריך את זה, אסף, מה אתה עושה? לא, יש פה רמפה. תוציא את המקל מתחת, יש מקל מתחת, תוציא את עמי. איפה? רגע, אני מוציא, פה. תפוס אותי, תפוס אותי, אסף נוגע פה מכולם. אסף, זה לא יפה, אחי. אסף, לא באתי. טוב שלי, טוב שלי! רגע, איך שוברים את זה עכשיו? פוץ, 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 פוץ. אה, אפשר? עם הראש. יאללה! אני שומע את הראש שלי הכי נוגע בזה. פוץ, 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 פוץ. איזה חבורה של מפגרים, אחי! איזה חבורה של מפגרים! לא באמת, יאללה, תורים. מה, אתה דפוק, אחי? לא, באמת, זה ראש, אחי, חשבתי באמת עם הראש. אני לא מאמין. תראו, הוא מתפרפר, הצגה שלי מתפרפר. מתפרפר, הוא מתפרפר. תמשיך, תמשיך. לא צריך את הקוביה. לא, לא נראה לי. עם הזה, צריך להפיל את זה? כן, כן. בוא נראה. מה רגע, ומה זה? קרה. אני צריך להפיל את זה. לא יודע, הפעלתי את זה. חייב להפיל את זה, אחי. צריך את הקוביה, אחי. לא צריך את הקוביה, אחי. מה קשר קוביה? זאת. אה, הוא שם את זה. טוב שלך.
צ'יטים. מה, למה צ'יטים? מה, זה לא נכון? כן. הוא מגלה הכל. מה הבעיה, אחי? ידעתי שזה ככה. מה יש לך, משוגע? הלו! אחי, אני לא עוזב! אני אומר לך, באמת אני לא עוזב! באמת אני לא עוזב! אני לא עוזב! עזב, מה אתה עושה? תעזור לנו! עזב, תעזור! הנה, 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 אני מצליח, אני מצליח! נו, תעלה גם! מה אתה עושה? אתה מוריד אותי רק! אתה רק חונק אותי! אני לא רוצה לרדת! בוא, אבל בוא לעזור להם, אני בא לעזור להם, אני בא לעזור. עזור! עזור! אחי, השתגעת? הנה, יש לך גרע. נו! הנה, אני תופסת. נו! אחי, זה לא עולה לי! שתי ידיים! מנסה, אה, עמית! מה אתה משוגע? אחי, זה לא עולה לי בחיים, זה לא עולה. תיפלו כבר, תעזבו את... אני פה למטה. כן, אתם משוגעים? תעזבו, תעזבו את זה! תגיד, תגיד את אסף. אסף, תעזור לנו! תראה אותי, מה אתה עושה? מצאת עמי בבקש עזרה, ואסף. אסף, תראה אותי, אחי. אסף, בכלל הבמה. אז אתה פשוט טיפש אחי, אני לא מבקש ממך יותר. בנו סליחה, בנו סתם הולך, מת. אח שלי, בואו... אחי, אחי, אני ניסיתי לתפוס בכם. מה ניסיתי אחי? נפלת למטה. יש לך שם מתק, תודיד אותנו. צריך את הקובייה, מה אתה מסית? מה היה? איזה בחיין אתה עם הקובייה הזאת? תביא את המתק. קח את הקובייה אחי, קח קובייה. תראה את הפועל בנו, זו... הנה בוס, תביא את הקובייה לפה, בוא, בר, תרים, שתדע. תביא, אני מחכה לכם, נו. זה יגע, נעזור לך להרים אותה? כן. מה אתה עושה? אחי, עזוב, עזוב. באמא שלך עזוב את הקובייה, עזוב את הקובייה. מפגר. מה אתה עושה? זוז, זוז, זוז! זוז, אחי, לבקש ממך עזרה באמת, גם אם הקובייה זה לא טוב. יאללה, קדימה, תעיף אותה. מה אתה עושה, אסף? תגע, גם בא... מה אתה עושה, בנוז? תביא, תביא. תראה, אני... אני מעיף לך... לא, מה אתה עושה? איזה טיפש, אחי! איזה דפוק. מה עובר עליך, בנוז? תקשור לשם, תקשור לשם. תקשור לשם. תקשור לשם. תקשור לשם. תקשור לשם. תקשור לשם. תביא, תביא, תביא את הקוביה, נו? מה את הקוביה, תביא? לא, מה אתה עושה? כן, לא יודע, אני אהבתי. בנוז, תזיז את זה. אני אעשה את זה. מה? חכה, תזיז, תזיז, תן לי להגיע אליהם. חכה, חכה. מה זה משנה? אחי, מה זה משנה? כל מה שאנחנו צריכים זה להעביר פאקינג קוביה, נו כבר. נו, תזיז, עמי, תזיז. יקי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה, עמית? מה אתה דפוק? אמרתי לך להשאיר את זה, אהבתי עם הקובייה עכשיו. עמית, עמית, רגע. סתם, סתם. איזה חבורה של טרולרים מסריחים. מה זה, יותר גרוע מטלמוסרי, אחי. רמת אמינות בנו זה יודע לשחק בכל משחק במחשב ובסוני. טמבל. בוא כבר, נו. לא יודע, מה אתה עושה? נו, נו! בנו, זוף משם. מה, בנו, בנו, תוך את הקובייה בראש, זוז. טוב שלי. יאללה. יאללה, בואו בואו לשם. בונוס, תעלה. תעלה, בונוס. לא, אחי, לא! בר, תשאר שם! לא! נפלתי. אני שנייה על הזה, אני אעשה. ילדת ודן, תודה רבה לסאבים. בונוס, כל הכבוד, מזל טובח שלי. עד 120 והרבה יותר. אמן, אמן, גם לך, רק בקילו. מה? לא, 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 אחי! נו, אחי, זיגי, בוא נתפוס. טוב, טוב שלי, טוב. מה אתם עושים? הרסתם את הקובייה, איזה... אחי, מי עשה את זה? אני לא נגעתי בזה בכלל. תעיפו את זה. תעיפו את זה. לא, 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 פשוט תעלה, פשוט תעלה. אל תיגע, אל תיגע, אל תיגע, זיגי. לא לגעת? אל תיגע, אל תיגע, פשוט תעלה. אחי! תפוס, אני תופס בך, נו. תפוס, תפוס, תפוס. יאללה. הלא אחריי, בואו. תקד בנוז, תקד בנוז. רגע, אחי, בנז לא פה, הוא בטיקטוק שוב, אני לא מאמין. אני לא בטיקטוק, מפגר. מה מפגר, אחי? שעה וחצי לא היית פה, יא מניאק, איפה היית? תשמע בבימה שלך, אחי, שזה לא בטיקטוק. נודר, בספר אתה רואה שזה לא בטיקטוק. אז זה באינסטגרם. מה אתה דפוק? אחי! בנז, בנז, זה מה אתה? יש לי גסדה, אחי. יאללה, בוא נעמים בכושר, זו, זו. זו! שבור, שבור, זאת זאת, אתם לא יודעים להרים... אז עבוב ממני, המניאק, אתה תופס אותי ואת הסלע. לא צריך את הסלע יותר, לא צריך. אני רואה שלא צריך, כי אתם לא... זה, לא יודעים להחזיק את זה אפילו. צריך להוריד לרכבת את הזה. תחזיקו את הרכבת, תחזיקו את הרכבת. זה סתם את זה.
תחזיק את הרכבת. לא, אתה לא יכול להגיד. אחי, אתה לא יכול לדבר עם בנוס, אתה לא מבין? בנוס, בנוס סתם. בנוס סתם בלחי. לא, מה יש לך? שברתי את זה קל. את האמת שחשבתי צריך לעבור מזה. לא. היי, חכה לנו. לא, עזב, יא טיפש! לאיפה עכשיו אנחנו חוזרים? איזה מזל. אחי, חשבתי שאנחנו חוזרים לזה, לאונולולו. לא, עמית, מה יש לך? דהו, דהו לפני שבנוס נופל. אוי, וואי. מה זה? רגע, יקיר, איך הגעת למעלה? בואו נצטרך. הנה, יקיר, תעיף את הכדור. יקיר, תעיף את הכדור. אשי, נשברה הדלת, תחתי לך חדק מדי. לא, לא נורא, תעיף את הכדור, אחי. הלאה, איזה תחת הסיסי! וואי. יקיר. שיהיה, נבא, נו. יקיר, איזה מה, אני סומר אליך. איפה שבוע טוב. לא, מה זה? מה עשית? מה, אחי? מה? מה זה? לא יודע, בנוס, אחי, מה עשית? בנוס, מה עשית, אחי? בנוס, מה עשית? בנוס, מה עשית, אחי? כלום, בן נשמר. אבל בסדר, נכון, לא עשית כלום, אבל אף אחד לא אומר לך שאתה צריך לעלות על החבל. וואי, וואי. מה? מנוף עכשיו. אחי, המנוף מת. אין מנוף. אחי, אין מנוף. אחי, לא קרה לי דבר. צריך לטפס כנראה פה. לא, לא, צריך להיות מנוף, אחי. המנוף הלך. הלך המנוף. אחי. מה עשית, בנוף? מה עשית? אין, אחי, זה דפוק. מה זה הידיים האלה שיש לך? מה זה? רגע, בוא נו. אין, אחי. ראיתם מה אתה טמבל. אין, לא מבין דבר. אני בא לכם. תעשה, נו, תעשה צ'ק. אין, זה לא קופץ וזורק ידיים. הנה על רב רבק. אה, הוא היה אפשר לשם. הנה על רב רבק! מה? מה? הנה, אז תגיד שמפה. מה, אתה דפוק? לא, נפלתי. אסף, עלה, תפוס לי, תפוס. לא, לא, צריכתי. לא, זה מעלה, עלה, תרים את היד, תרים. רגע, תעזור לנו ככה. רגע, תקפצו אלינו, תקפצו אלינו. אחי, נפלתי שוב. מה, אתה בנו? מה אתה נופל? לא יודע. מה? בואו, נו. היי, צריכתי לעלות לפה. טוב אתה, ראיתי. בואו. בואו לפה. לא, זיג, לא, אחי. בואו תעזור לי, בואו תעזור. אוי, לא. בדוק לא פה? אמן, זה לא פה, זה לא שם. זה לא שם. לא יודע, אני בינתיים עובר פה. אה, זה כן. נו, אז מה בלבלת? אתה יכול לעזור לי אז? לא, עמית, מה עשית? הפלתי. אה, לא, זה לא שם, זיגי, זה לא שם. מה זה משנה, אחי? בודק. לא, כי עמית היה פה הרגע, אחי. אחי, מה קשור? הנה, אתה רואה? עכשיו אתה יורד למטה. לא, לך לשם. מה עכשיו, יקי? לא, מה אתה עושה? לך לשם. נו. תבוא בגשר. איך אני עובד לכם, חבר'ה? אתם יכולים לעזור לי? להביא את הקובייה? לא צריך, אי אפשר שיש בקובייה, מישהו צריך לעמוד, תקפוץ לפה. אוקיי. הלו. מה, בנוס? בנוס, מה קורה? וואי, זה טמבל. בנוס, תפוס אותי. תפוס, מה אתה משק את הקיר? נבוא. תפוס אותי. רק אותי, לא תקיר. לא, אמי, אתה צריך לשם, זה אחורה. תראי אולי ככה, ככה. אה, אפשר, את האמת שאפשר גם. תרים את היד, נו! אחי, אתה לא מבין, זה בנוס, מה אתה... אחי, זה בנוס! יאללה, אלוהים! אתה צריך להתנהג אליו היטב! אה, בוקה! אחי, אתה צריך להתנהג אליו היטב, זה בנוס! לא צריך פה, מה אתה עושה פה? בוא, וככה. לא יודע, סתם לקטע. מה? תרים את היד. לא, עמית. בוא אליי. אוי, לא, אני רואה אותי נופל. למה נופל? קליל. תקפצו אליי, יקי. אחי, אני רואה אותי נופל. זהר, מה אתה עושה? תעמוד. הנה, רגע, עצור. אחד. הנה, זהו. וואו, זה יופי, אחי, פחד. רגע, זקר, זה לא הדרך איפה שאני? לא. זה כן הדרך, עוצר שם מישהו שעמוד קורבן. נו, עוד, תלך אחורה. אוי, לא, אחי, אני הולך אחורה ואני... לא, מה אתה... אתה רואה? חכה רגע. מחזיק פה. הנה, אחי, אוי, עוד שני נפלתי. תראה, הכל טוב. תעמוד. עומד. אחי, מה אתם רוצים להגיע? איתי, בוא. תקפוץ. איך אני קופץ, עמית? בוא לכאן, סכל איפה אני. עולה. יאללה, עליתי. מה זה החזר זירה, זה לא עולה? עדי חצי שעה. אוקיי, תרים את הידיים פה. אה, הנה. איך עליתי על האדום? מה, אחי, עוד שנייה עפתה. אני פה. מה זה, אחי, מה זה? סכם מה קרה לי. תמיד. אני רק כמו הגלגל הזה. בוא, נו, בוא למעלה. רגע. הנה. אל תתעלי. בוא נשחק, נו, יאללה. בוא נשחק. יאללה,
הנה, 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 אני עולה. בתחת הוא עושה ככה, מנסה לעלות ולא. תופס לי את הרגל. אתה לא צריך. היי, הלו, הלו! אתה תופס משהו. אחי, הוא עלה את זה. אחי, בא לי לפקוט. אחי. אבל אסף, לא מפה, אתה עולה איזה מפה. בא לי לפקוט. לא עולה. מה זה עושה מפה? מה זה עושה מפה? זה עושה מפה, יא מניאק! חזיר, חזיר. אני לא עוזב אותך אחי, זוז מפה. זוז מפה אחי. יקיר, אל תיגע בו, אל תיגע בו, תן לי להעיף אותו. יופי אחי, זהו, תן לעלות. לא אחי. בנו, זוז, עזוב אותי. תקל, תקל מה הוא עושה, איזה משוגע. מה אתה משוגעים? מה עשית? אחי, אני משחק עם בן אדם טיפש. בנו, זה מה אתה עושה? לא יודע, הוא בקרב פה אחי, כולה אהבתי אותו, מה קרה? מי מת? אפשר לך עזב, תפיל אותם. מה אתם? אחי, אי אפשר לעצור את זה, אי אפשר לעצור את זה אשכרה. לא משנה, אני מחזיק. אחי, אני מחזיק גם בקיר, גם ברצפה, תפילו, נראה. עזב, תמשיך, עזב! בחיים אתם לא מצליחים. הנה, אחי, הצלחנו. אחי, אני בא, שלום, אני לא עוזב את זה. לא הצלחתם, בחיים לא הצלחתם. אחי, אני צריך לתפוס בעוד יד. זה לא קשור, אחי, תעלה למעלה, יאללה, תעלה, תעלה למעלה. לא, אחי, זה הצ'קפוינט. יאללה, בוא נעוף מפה. כן, אני לא מצליח לעלות. אני לא מצליח לעלות. לא, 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 מפה. איקי, אני צריך... לא, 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 זיגי, אתה יכול לבוא אחריי? מה אתה רוצה, אחי? מה? אתם יכולים לבוא אחריי? הנה, הצלחת, מה? אז הנה. תראה, אבל אתה... אופה. מה תגיד, מה תגיד? אני באותו כסף איתך, מה תגיד? באותו כסף שלי, אחי, כבר הייתי פה. אתם בטוחים שזה משם? כן, אחי. אל תדאג, יקי, מה יש לך? לא, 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 יקי, יקי, אל תהיה טמבל. לא, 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 לא. אחי, רגע, רגע, חכה, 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 חכה! לא, מטומטם, למה לא החזקת אותי? שעה וחצי הוא מחזיק אותי, אחי! בסוף שאני עוד שנופל, אחי, הוא עוזב אותי. אז עזבתי אותו, הוא נופל. פה, פה, אבל נגעת בצד שמאל, סתכל. שעה וחצי, אחי, תופס אותי, זה חמר. עזבתי אותך, אתה נופל, בוא. בנוז, תרים אותי, בנוז. בנוז, זוז מפה! בוא בוא אני בא, אני בא אסף, מה אתה דפוק? בוא בוא תריך אותי, תריך אותי, רגע, שנייה, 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 שנייה אל תריך אותי, אל תריך אותי, שירקב שם מה עושה את הראש היי, למה ככה? רגע, עושה טוויק, טוורק, תחזיק אותי תרים אותי מה זה, הוא מראה לו את התחת אסף, אסף, חכה, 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 הכל טוב? יאללה, עליתי, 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 החזקתי אותך, יאללה, טיל טוב שלך, אחי עכשיו לאן צריך ללכת? פה, זוז, בנוז, איזה טמבל, אחי, אני מפחד בנוז בזמן, אני מפחד, אחי, זה כמו, לא יודע מה זה זוז מפה זוז, אחי זוז רגע, זוז רגע אסף, אסף, תחזיק אותי, תחזיק אותי, אסף, תחזיק אותי אחי, רגע תחזיק אותי, תחזיק אותי קטן מדי, המקום הזה קטן מדי אחי, הכל טוב, אתה יכול, אתה יכול, אחי, אתה יכול אתה מסוגל, אסף, אתה מסוגל טוב שלך, אסף, טוב שלך, אתה מסוגל אתה מסוגל אני לא מצליח, אני לא מצליח, אחי אני מנסה, אחי, אני מנסה הנה, אני מחזיק לך בשערות גם בוא, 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 לא טרד, לא טרד, לא עוזב אותך, לא עוזב אותך, מבטיח נו כבר, אני עושה טוורק בגללך אחי, אין אחי, מה אתה, תנסו לעזור לו לא, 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 אני נופל אני תופס אותך אני עולה, אני עולה, אני עולה אחי, לא, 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 לא כפר עליך, אתה מפיל אותי יופי, יופי, יופי הפלת אותי יאללה איזה טמבל אתה אשכרה, נפלת עד למטה אה, לא נפלת עד למטה לא, לא סמק, נו בוא, עלה, עלה, בנו איפה אתה, תעלה ככה שקט, עזוב אותי, אז אסף, עזוב את הרב! אחד, שתיים, ו... זהו, עלינו אחי, אין אחי. טוב, הנה, טוב שלך. טוב שלך, בנוז, יא מניאק! תרים עוד יד. לא! לא! תופס אותך, תופס אותך. יקיר זוז, יקיר זוז, יקיר זוז. לא! בנוז, טיפול, טיפול עד למטה. מה? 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 הוא נפל עד למטה. איזה מזל, נראה לך? נו, בואו, בואו, מחכים לך. רגע, אבל בנוז עושה לי פה דאווינים. כרגיל הוא טוב אחי, בנוס כמה מטח אתה עושה במציאות? נודה שאני נראה לי לא יכול לעשות שתיים אין אחי, תראה איפה זה לא עולה לי יקיר, בוא תרים אותי אתה לא עושה מטח בנוס בגיל 17? מה? אחי, בגיל... אני מצליח אחי, אתה דפוק? אל תחץ ישר, אל תחץ ישר תתפוס שתי ידיים הרי, אתה רוצה להתערב? לא, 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 תרימו, לא, לא ככה, לא יכולה. אם תצלם שאתה עושה מתח, מה? כמה מתח אתה רוצה שאני אעשה לך? עשר, עשר. מה עשר? מה אני פה? ג'ון פריון, אני יכול לעשות לך חמש אם אתה רוצה.
חמד, אם אתה מצליח... אם אני מצליח, מה אתה נותן לי? מה אתה נותן לי? לא! עושים, אחי, מה שאתה רוצה, באמת. מה אתה נותן לי? מה אתה עושה? זוזו, עזוב אותי! יקר, עד שהגעתי לפה! מה לפגר? חכה, חכה, כפר עליך, לא, לא, תחזיק אותי! עזב, טיפש! תן, תן לי לב. עזב, יאמן! יופי, אחי, העיקר שלא נפלתי, אמן יקר. זיגי, תעלה, זיגי, תעלה. איזה תעלה אחי, אני נפלתי. אני עזרתי לו. מה נפלת? עיקר הפלתי אותו? לא, לא נפלתי, לא באמת נפלתי. אה, אני נופל אחי! לא, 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 לא. משחק טיפש. משחק טיפש אחי, טיפש! שעה וחצי אנחנו תקועים על שלב אחד. יקר זוז. אז בוא נעבור את זה. יאללה, יאללה, בוא נעבור את זה, בוא נעבור, יאללה. יאללה, נעבור את זה, נעבור. מה זה אחר הזה? נותן, רגע, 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 תן לי בזה, תן לי בזה, תעזוב אותו, תעזוב אותו. עד שהוא עלה לראשון, אחי. באנו לזה. הוא מת, אחי. לא, לא, זה לא... מה זה, אסף? מה יש לך? זיגי, תעלה מה אסף. לא, זהו, עליתי, מה יש לך? אני עולה כאן כליל. אפשר גם לפה, אבל. כן, אבל פה זה סתם. רגע, לעבור את זה או לא? לעבור את זה או לא? לא, חכה, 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 בוא לפה. לא, לא, לא! מה, מה, למה לא? למה לא? לא, לא, אל תעשה צ'קפוינט, אל תעשה צ'קפוינט. לא, למה, למה לעשות צ'קפוינט? לא עושה, אני פה, אתם אמרתם לעבור, לא? לא, אל תעבור, לא אמרנו לעבור. לא עובר, לא עובר. אחי. תראה איפה אני. לא, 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 לא. לא, אחי. חכה. הנה, אני עולה. בבקשה, לא, זה לא עולה לי. טוב. איפה אתה, יקיר? איפה אתה? אני למעלה. בא, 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 אני בא. נתפס עלי הזה. אני צריך... אני לא צריך פה, לא משנה, אני עובר מקדימה. לעבור, לעבור? רגע, תעבור, תעבור. רגע, אני... תעבור. אני לא יודע. תעבור, כן. וואי, העיקר לעבור, לאן? אין לו מושג לאן. אני לא יודע, אני ממשיך, אני מתקדם. תמשיך, תמשיך לעשות צ'קפוינט, אחי, בוא נתעקש שם. אה, איך הולכת להמשיך, אין פה כלום. מה אתה עושה? מה אני ממשיך, אחי? מי אמר לך שאין פה כלום? תסתכלתי. אימאלה, תראו אותי! איי! מה, איפה אני? איפה אתה? איפה הוא? למה אתה נופל אבל? אחי, אני בשלב... לא, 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 לא טוב. אנחנו באים זיגר, אנחנו באים. לא, לא, למה אתה עוזב אבל? ראיתי את זה, ראיתי את זה מרחוק, אחי. בר, תגיע אליי, תגיע אליי. אני בא, אני בא. למה אתה עוזב אבל? בוא, אז תעזוב בחיים שלך, תמשיך. לא, לא, אל תיפול, אל תיפול פה. מה זה, אם אתם נופלים פה זה צ'ק פוינט, מה זה, זה צ'ק פוינט עכשיו, נכון? זה התחלה, זה התחלה. מפה באנו. תראה, הכל טוב, אחי. זה מצחיק אותי. נראה לי לא צריך להגיע לפה בכלל. אז אוכל, בוא. לא, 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 אחי. תן לי תפוס בך, תן לי תפוס בך, תן לי תפוס בך. אז בוא, בוא, אסף. רגע, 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 יורד, הנה, תפוס. תפוס, אסף. יאללה. תעלה עכשיו אתה. תעלה! עליתי, תעלה! הנה, עליתי עוד טיפה. זה צר מדי, אחי. אחי, זה קטן ממש. אין, לא. יקר, תרים אותנו. יקר, תעשה להרים אותנו, כפרה לך. יקר, תרים אותנו. יקר, תרים אותנו, טוב אתה. אחי, הסופרמן הזה, אני לא יודע מה עובר עליו. לא, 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 חכה. הנה, אני למעלה, אני למעלה, חכה. רגו, אני מנסה! לא, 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 אחי! טוב, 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 אל תשחרר, אל תשחרר. עזב, עזבת השנייה, עזבת השנייה. עזבתי, עזבתי. תקן אותו את הרמאי הזה, אחי. איזה רמאי הוא? מה אתה עושה? עזב. רגע, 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 רגע. נפלתי. זיגי, תעזב אותי, זיגי. עזבתי, עזבתי. תעלה. הנה. לא, לא יכול להרים שתיים, חכה. אה, בסדר, בסדר, עזבתי, עזבתי. איזה רמאי, אחי. וואה, אז אשמע, אתה כבד, אחי. אתה בשבת הזאת. זהו, עכשיו תפוס לו, תפוס. תגיד, תפוס לו. תפוס לו, לא. מה אתה עושה עכשיו? תעלה, תפוס לו, תפוס לו. נו. תעלה. תעלה. תעלה, אסף, תעלה אתה עכשיו. לא, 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 אל תיפלו, כפר עליכם. לא. עזוב, עזוב, תן לי, תן לי, עזוב. בוא, בוא, בוא. אני אעלה, חכה, חכה. מה, למה הוא קטן? לאוף מפה, ימניאק. עזבתי, עזבתי. תפסו אותי, תפסו אותי. כן. רגע? תפסתי. לא, לא, אבל רק יד אחת. רק יד אחת? עוד מקום אחד. הנה, הנה. נו. תפוס את הרגל. הנה, תפסתי, תפסתי. קפוץ איתי, קפוץ. רגע, עכשיו. תן
תן לי קונטרה, קפוץ. רגע, זה לא תופס אותך. תעלה, תתפוס לי, תפוס בי. זה לא תופס את היד השנייה. הנה, הנה, קדימה. תרים, אסף, אסף, תענה. אסף, תרים, תרים, תעלה, תעלה, אסף. לא לקפוץ, לא לקפוץ. איזה טיפש, אחי, אל תעזוב. לא, עזוב, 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 סתם, עזוב, בוא, תן. עליתי, עליתי, אחי, אתם לא עולים עבור. אבל אחי, אתה לא מחכה. תתפוס אותי, תתפוס אותי. תן לי לתפוס אותו, תן לי לתפוס אותו. לא, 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 כן, זה תתפוס בי. יאללה, סע. לא! תעשה, תעשה שוב, שנייה רגע. בוא לבוא, זיגי. לא, מה אתה עושה, אסף, יא טיפש! אחי, תתפוס בי. אבל חכה, אתה קופץ מתי שאני קופץ, חכה. אה! אחי, תקשיב. אני בא, אני בא. לא יודע אחי, כבר בלבלתם אותי, באמא. יופי. לא, אחי. מה אתה עושה? לא יודע, אני מתבלבל בזמן המקשים כבר. או, לא, לא, לא. יאללה, איזה תחת. איזה תחת. מה אתה עושה, אסף? תזוז מפה. כולך, כולך. ירים ידיים, אחי. תחילת שידור, תחילת שידור. וואי, אני חושב שאני הכי טוב במשחק הזה. חכו לי, אבל חכו לי. מה נפלת, אסף, יאללה. אם אני מרגיש כמו יצר, אסף, עליה. אתה רוצה לעשות לי פייסטיים, אחי? תראה איזה סיבוך. תראה אותי מולה על זה, כי אתה לא מבין אפילו. אסף, עליה, תפוס, תתפוס. למה אתה מקפץ על זה שאתה יכול ללכת על זה? לא! אסף, נו. בוא נראה, אני נראה לי עובר. אסף, היום כפה. זיקי, תעשה פייסטיים. עזוב. מה, עזוב. מה אתה עושה פייסטיים? אני בשידור, בוא נתעשה פייסטיים. אסף, קופץ את הקיר, יא סטלן, קופץ את הקיר. אחי, זה לא יכול תפוס, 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 אני פשוט, זהו, די. אתה פשוט גרוע בזה, אה? באמת, הרגתי ידיים, תקשיב, אתה יודע מה זה להרים ידיים? נשבע לך, אני מרים ידיים, אני משתורים ידיים. איי, זה כזה משחק קשה, אחי. וואי, משחק קשה, אחי. טוב, תעשה צ'קפוינט שם, אבל... לא, לעשות צ'קפוינט או לא? אחי, חזרתי לפאקינג התחלה, תעשה צ'קפוינט, לפני שאני שובר פה איזה משהו. ראית את בנוס על ה... זה אוהב אותי, בנוס טמבל הזה. יאללה, יש... רגע, תן לי לעשות, לא, לא, רגע, רגע. יש שקפוינט פה. טוב, יאללה, שקפוינט. טוב, לא יודע, לא אוכפת לי, אני ממשיך, אני מנסה, רגע. בוא לפה, בוא. רגע, אני לא עושה שקפוינט, חכה, אני אולי מצליח. אתה עושה את זה. רגע, אבל אל תמשיכו. לא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אל תמשיכו אבל. נענד את זה חזק. בנוס, תעשה צ'קפוינט כבר בחיין. נענד חזק. מה זה? לא, זה לא נותן לי. נענד, אמי. אתם עושים צ'קפוינט? לא, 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 הם עשו צ'קפוינט כבר. לא, לא, אני לא רוצה, אחי. אני רוצה לנסות לעבור. בנוס, אתה שוב בטיקטוק, יא זבל של... איך, אחי. זה בלופות. אני פשוט הרמתי ידיים, באמת, אני פשוט... הרמתי ידיים, עשו לך צ'קפוינט כבר, יא בחיין. הנה, לבוא, בוא, בוא, בוא. הנה, בנו, זה יהיה הלוחם שלנו. דדפול. נו, עמי, תוציא את זה כבר, עמי. אני רק דד, אחי, בלופות. לא, לא, לא. רגע, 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 חכו. נשבע אליכם. רגע, רגע, אני מחזיר. לא אחי, נפלתי גם, לא נולולו. כולם נפלו כבר. נפלתי לא נולולו, אחי. תקשיבו, תתפסו בזה, לא לעמוד על זה, אחי, אסף, תעזוב לי את החיים, אחי. תפסתי, אחי, תפסתי. אני תפסתי בזה, מה נשבע לך עד שאני תפסתי בזה, זה סתם העיף אותי. אסף, תעזוב אותי, אתה. ואללה, בנוס, אני שומע פה קללות, אה? לא, לא, אה? מגאל. יאללה, תעביר, תעביר אותנו. תעביר אותנו, תעביר אותנו, תעביר אותנו, תעביר אותנו. תעלה, תעלה. טוב שלך, וודי. בוא תרים אותי, בוא תרים אותי, בוא תרים אותי, וודי. בוא, בוא, בוא. יקיר, בוא תרים אותי, יקיר, בוא תרים אותי. מה תרים אותי, אחי? לך תעבור, יא מניאק. יואו, אחי. לא, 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 אחי, איך אהבתי? איך אהבתי? זה כאילו מישהו פשוט פגע בי, אחי, עם איזה רובה והעיף אותי. יש צריך לעשות ככה, יש ככה צריך. עמית, לא צריך את הדבר הזה, פשוט לקפוץ. לא, לא, צריך לתפוס על זה. לא, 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 תראה, אני כבר עבור. להפיל את הקוביה או לא? כן. בוא תעשה את זה, בוא בנו. איזה בנו, מה, תרציני? אני לא יודע. בנו, תלך לך לטיקטוק, תלך לטיקטוק, תעזוב אותנו. מה, צריך להזיז את הדבר הזה, לא? אסף, אני ואסף. תרים אותי. תרים, תרים אותך למעלה.
תרים את הראש, נו. תרים אותי, תרים אותי. איפה הקוביה? נו, רגע, הקוביה פה למעלה, עמית, פה מימין. הבנוז, אל תעצבן אותי, בנוז, אל תעצבן אותי! בנוז! רגע, שנייה. קפוץ ככה. אוקיי, אני פה, הנה, אוקיי, מה לעשות? שוב נפלתי. תעלה לצינור. אחי, נראה לי זה סתם אפיל. המשחק הזה סתם אפיל אותנו. קפוץ עכשיו לשם, על זה, על הסוח, חכה, בוא נגיד לבנוס, תן לו את הכבוד, בוא. בנוס, לא, אני בעד לו, חכה. מה, נדפק לי זה, הדמות. עצינו! בנוס, חכה, תן לי יד. אני רגע לא משהו. זיגי, תעלה, תפוס, אני ארים אותך. לא, מה אתה עושה, בנוס? נו. קפוץ. וואי, הוא מופל מלמעלה והוא משכב כאילו... מה, לא תפסת? לא, מה אתה עושה? אסף, מה עשית, אחי? לא, כבר, לא. יאללה, תעלה, תודה רבה. לא, חכה. עולה. אחי, זה לא עולה, זה רק מוריד אותי. זו, אסף, אלה. זו, רגע. תרים. לא, מה לא יכול? תרים, נו. הנה, אני פה. אסף תרים עוד יד, נו. אסף לא מבין, אחי. אחי, הרמתי עוד יד, הנה. עלה. הנה, עליתי. תרים עוד יד, אסף, תרים יחונק. תרים עוד יד. לוז, לא, אתם דוחפים אותי לאמצע. תרים אותי, תסתכל את בנוז עם הידיים למעלה. תפסי, בנוז. בואו. מה שאני, הנה, אומרים אותך. יאה, הפלתי את הקוביה, יאללה, בואו. הפלתי את הקוביה. רגע, אז מה עכשיו צריך לעשות? רגע, עכשיו להביא את הקוביה. יקיר, מה אתה עושה? לא, הוא מביא את הקוביה. אבל שמישהו צריך לעשות את זה. עמית! עמית, תעיפו את זה, אני צריך לעלות עם הקוביה. יאללה. לא! עמית, תזיז את זה. אני מזיז, רגע. תזיז להפיל את הקוביה. אתה להרים אבל את הקוביה? רגע, אני אנסה... מה, אהבת לי את הקוביה? בנוז! בנוז, עזוב אותי, זה שלב חשוב! טיפש. אתה יודע להרים? כן, רגע. למעלה, תופס לגלל מבקים, אגיד, תראה שבאים בפתיע. לא, לא ככה. רגע, הכל בסדר, אחי, אני חזק. לא, אבל לא ככה, אתה אמור להרים. רגע, יאללה, תזיז. תזיז, הכל טוב. תזוז, אל תעזור לי. אל תעזור, זוז. תעיפו את זה לשם. תעיפו את זה, מה אתם עושים? נרים את זה, שים את זה. אנחנו עוזרים. הנה, זו. ביטוח לאומי, זוז. יאללה. שענו על עוזב, לא עוזב את הקוביה. נו! עמית, נו, היום. עמית! עשיתי. לא, אחי, נתקעתי. טוב שלי, מלא. תרימו את הקוביה לשם, מה אתם עושים? זוז, בנוז! יופי, זוז. אסף, עוף מפה! יאללה, קנסו. אחי. תעזוב, אבל בוא, תעזוב. רגע. תופס, זהו. הנה, תופס. יאללה, מגרש השעשועים של בנוז. יש פה משהו למטה, מה זה? עזוב. שבור את זה למטה. שבור את זה למטה, אחי. בוא, עצית עלק. זה עוזמי פה, אין טמבל אחד. נכון. עלה אותנו. בוא, נדבר קצת, בוא. אחי. חושב זה ארפי. הוא חושב שזה GTA המטומטם הזה. אני ארים, אני מתעלה על זה, תעלה על זה, אסף. תעלה. תרים אותי. תרים. תרים אותנו. תרים. מה יש לך? אסף ודפוק. זה מעלה מוריד. וואי, זה מזל. איך אני עולה? אוי, לא, למה? אחד אני עולה, עוד שנייה נרדמתי, מה, למה נרדמתי? יאללה, זיגי, תעלה. עוד 26 דקות יש סקוואדייפ. כן. תרים את היד למעלה. לא, אין לי כוח סקוואדייפ. אחי, חכה, אתה מבלבל אותי. רגע, זה ישבור את זה. רגע, זה לא מעלה אותי טוב! טיפש! נחמור ודפק. עזוב, אתה לא זה סקוואד על נקודות, אחי. אנחנו עולים, עוברים את השלב. מה? סקוואד על נקודות. שימה על זה כאילו בין לבין. שימה על זה, אה, זאת אומרת. מה עוברים את השלב? מה עושים? שברנו איזה. נו! זהו, הנה, שמתי על הכפתור. לא שמת. אוקיי. לא שמת, לא הצלחת, זה זז. רגע. מה אתה אומר סקוואד על נקודות? הנה. זה סקוואד על נקודות בארנה, אחי. לא שמת. כן. עמית, נו? זה לא סם, עמית. הנה.
רגע, אני צריך ימין או שמאל, אני לא יודע. תוציא את הכפתור הזה. לא צריך אותו, תוציא אותו, תוציא. תמשוך אותו, תמשוך אותו. לא, תמשוך אותו, לא ככה. שבור אותו. רגע. לשבור אותו? יצא. יאללה, בוא. מה בוא, אחי? לא, אני עובר אם אני... אני מפחד, אחי. אה, איזה ראש, יאללה. יח. וואו, אחי! ראית איזה פאגר זה? שיהיה לך זיכרון. רגע. בוא, ביי נוס, בוא. אחי, וואטה פאק, אני מתחיל את הראש. אחי, השנייה היית בטיקטוק, שמעתי את הפלאפון שלך, מה אתה מבלבל את המוח? מה שלא הייתי בטיקטוק. אחי, אז היית בייסג על זה אותו דבר, יא טיפש. מה, באמצע אחי שיעור אתה... זה, אתה בטיקטוק? היי, זה סף, תראה מה סף הזה. יש לי איירפוד, אחי. יש לי איירפוד, סכנון. מה חנון, אחי? הצלחתי, אני הצלחתי. לא, לא, לא! רגע, הכל טוב, הכל טוב, אני מחזיק עדיין, הלו. חכה, חכה, זה גלת לי. הנה, על הבוק. זה גנטלה, זה גנטלה. תחזיק, תחזיק אותי. מחזיק אותי מהראש, אחי. אחי. אחי, כאילו אני איזה בובה, אתה דפוק? תרים אותי, יקיר. רגע, מאיפה לכאן עכשיו? מה עכשיו? לא, אני פול. אחי, אני לא נופל, לא נופל. אם אתה נופל, עברנו את זה. לא נופל, לא נופל. רגע, אבל תעזוב אותי את הראש שלי. אני פול. אז לא, תחזיק במקום אחר עם היד השנייה, ואז תחזיק. ואז זה, תעזוב את היד הזאת. לא, יא טמבל. וואלה, אני אתפוס בצד, לא בי... אוי, אחי, איזה טיפש זה? מה? אבי, תעלה, תעלה. לא, איזה טיפש זה? איזה מפגר זה? יאללה, בוא, בוא נעבור, בוא נעבור, יאללה, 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 בוא. עברנו, יאללה. יאללה, עברנו. עברנו, יאללה, עולם חדש. עולם חדש עכשיו? כן, זה כזה... עולם חדשה? זה כזאת. אופה. אחי, אחי, יאללה, אסף, כך, אסף. קח את האבן, תפוק את זה במנור, שבור אותו. תן לי, תן לי. רגע, אני יכול להרוג עם זה מישהו? לא, אין לי בראש, אחי. מה אתה מכוון על זה? על בר? יש לו ראש, למה אתה מדבר? שתי ידיים, אחי, נו, מה אתה? שתי ידיים, דברים למעלה. תראה את הדמות של זיגי. מה איתה? כי אני הפוך, אחי, עם העכבר. זה לימבו, לימבו. מה תפסת אותו? וואו וואו. לא יודע, הוא דפוק. עזוב אותי, אחי. מה עושים? עזוב אותי, אחי, עזוב אותי. הנה, שבר את המנול. בום! רגע, תפוס את המנול. תפוס את המנול, את הדבר הזה שנשאר המנול. תנו לו לקרות פשוט. מה אתה עושה? מה אתם עושים? מה אתם עושים? אני מסתכל ואני לא מבין עם מי אני משחק. תפתר... עם אנשים מפגרים. עם אנשים מפגרים, אחי. תעיפו את אסף משם, תעיפו את אסף משם, טיפש הזה אחי. תפסו את אסף, תפסו את אסף. אני מוציא זוז זוז. בוא נענה אותו. יאללה בוא, בדחתי. בוא נענה אותו. יאללה אסף בוא. עזוב את הסלע כבר. זוז! מניאק, זוז! אחי, פשוט קרו אותו הצידה, זוז בנוז. אה זהו, עברנו. בוא נסגור, פה הבנו זו. סגור את הדרך. יאללה, יש פה מקל כזה. אה, צריך לשבור עם המקל את הזה, לא? הבאתי את האבן. אחי, תעיף את האבן, תעיף אותה. הנה, בואו. בנו, תעזוב אותי, אחי, תעזוב אותי, מחשב ממך. תן להם, עמית, תן להם את האתגרי, תן להם. מה? עלה, בא. לא ככה, מה? לא מאמין, אחי. מישהו רשם, פתחת. אסף, יא בן של רחב. מה? בנו, זה ימטומטם טיפש, אחי. מה אתה קורא לזה, אחי? אסף עולה לתת בן למישהו. יאללה בוא. הנה עברנו. לא עברנו. יאללה בוא. אחי עברנו. רגע בוא. יקיר בוא לפה. בוא צריך להעיף. עברנו בוא. יאללה בוא. יאללה מה זה? בוא עלה. בוא עברנו זה עלו, לא ביחד. נו. משקל. רגע. זוז. סובב, אני סובב. ארבל נוגה וליאור, תודה רבה לסאבים. כנס פנימה. יאללה, נו. תהיה, בנוז! אומרים לך משהו, אחי! זיגי ואיך... לא, אחי, לא עברנו. איך, הם לא פרקו את החומה. לא, זוד, אסף, עזוב את זה. אחי, טוב. רגע, בנוז, עזוב את זה. שים אבן. יאללה, טוב שלי, פתחתי את זה. בנוז, בוא לפה. אני אתפוס את האבן, תביא. מה אתה עושה? לא צריך לקפוץ את זה, צריך לקטוח את זה. עברתי את החומה. יש לי מלא פקטלוסים, אחי, אני לא יודע למה. כן, מלא פקטלוסים, בחיין. זוז. אין פקטלוסים. מה, עידן פה ולא ידעתי? לא, נו, זה... אז מה הקשור פקטלוס עכשיו? זה לא פורטנייט אפילו, אתה... הוא בוחר לי הלאגים במשחק של פורטנייט.
אסף, איך עברת לשם, טיפש? אסף, יא רמאי מגעיל. מה אתה עושה? למה עברת שם? רגע, רגע, אני יכול לפתוח לכם עם... לא, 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 חכה, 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 חכה. זוז, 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 זוז! עמיד. לא, אתה צריך להרים את זה למעלה. תרים את זה למעלה. הנה! למה זה לא פותח את זה? תרים למעלה. אחי, אני מרים את זה הכי למעלה שאפשר. זה לא משם אבל צריך, אבל לא משם. הנה, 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 הצלחנו, הצלחנו. יאללה, בואו. הצלחתו. בנוס, תעזוב את הטיק טוק. יאללה. פאגר. יאללה, אני בא! אחי, מה זה? זה לא קרבי כמו פורטנייט, אחי. זה לא קרבי כמו פורטנייט, אחי. אתה לא מצליח לעשות פה כלום, אתה מדבר על קרבי? אחי, זה משחק עם מבואל. בא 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 בא. אני פרקס, אני פרקס. זה לזה, זה לא, זה לפה נראה לי. לא, תעזבו, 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 תגידו לי לאן. אני תופס את זה בגלל. נו. כמו סוס טרויאני, אחי. תעזבו, תעזבו. זוז עמית. עמית זוז. עזר לך, אני עזר. לא צריך, לא אחי, אתה לא מבין שצריך פה? לפה, לשם, הוא מנסה לך. אחי, רציתי לשבור את הדלת. לא, לא. פה, זהו, תעלה. יאללה, זהו. רד, ספוט. אתה עושה צ'ק פוינט. פתח להם, פתח להם, פתח להם. איפה? סבבה. תרים. אוש! אוש! תרים צד אחד. יאללה. יש פה דלת סודית. בוא, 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 פתחתי אבל. פתחנו את זה. איך תביא את העגלה? צריך את העגלה לכאן? למה זה לא מעביר אותי אליך? תראה איפה אני, תסתכל. עזוב, עזוב אתה, עזוב! אחי. זוז מפה, זוז מפה. הם פתחו כבר, הם פתחו. בנוז, טמבל, אתה לא צריך ללכת משם, יופי. זוזו רגע, זוזו, תנו לי לפתוח את זה. על הכתפיים שלו, תראה. צריך את העגלה? על הכתפיים. על הכתפיים, אחי. יאה! הלאה, קאבו יא רי. קאבו יא רי. הרסתי את הדמות, אחי, תסתכל מה עושה לה. הוא אונס אותה, הוא אונס לי את הדמות. תפתחו את הדלת, תפתחו את הדלת. אין מה לעשות, זה מה שהוא עושה השובב הזה. תפתחו את הדלת, תפתחו את הדלת. אני אזיז אותו, חכה. בוא לפה. אחי, הוא פשוט עושה דברים... אחי, זה לא ללייב. זה לא ללייב, אחי. מה זה? איי, אני גם מתחרף, יאללה, עזוב, עזבתי, עזבתי, המניאקים, עזבו אותי. עזוב אותו, פתח את הדלת, פתח את הדלת. פתח את הדלת, פתח. פתח את הדלת, פתח, אחורה, אחורה. כנס לימה, כנס. כנס, אסף, כנס לימה. תשאר אתה פה. זו, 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 זו. אחי, אני פה. כנס, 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 תחזור אותה, אמי, תחזור אותה. הנה, על הבבוק, אחי. יופי, יצאתי. אחי, ואני נכנסתי כמו חמור מהחלון, ואני רואה אותם נעולים. אתה רואה, אני מחלצת, אה? לא, בוא בחלון, תחזור אותו. תחזור אותו, תחזור, לא? תחזור, תחזור את בנוז. יאללה, תחזור, תחזור. זהו, בנוז, אתה לא עובר. אני מתקשר למשטרה, איזה מטומטם. יש לך עוד חלון, יש לך עוד חלון. יש לך עוד חלון, בכיין. יאללה, נו. הנה, הדלת פתוחה, הדלת פתוחה. וואלה, בנוס חסום שם, אחי. אני מוציא אותה, אני מוציא אותה, לא. זוזו, זה סוף. כן, מה האירוע? מה? בן כמה הוא? מה זה, אחי, אתה דפוק? כן, אני רושמת. מה זה הדבר? אתה לא מכיר את זה, מלא. מה זה, אחי? לא מכיר את זה. לא, אני הבנתי, שזה לא משטרה רגילה, אחי, אבל הוא מטומטם, הבנתי שזה תקלטה, אבל לא הבנתי מה הוא רוצה. הוא פחד. גם, אחי, גם אם היית מתקשר למשטרה, מה היה קורה, יא מטומטם אחד, מה היית מזמין לבית משטרה? יא טיפש, אל תשכח שחזרתי אותך במשחק מחשב, יא מטומטם. איזה בן אדם, אחי. תסתכלו איזה בן אדם טיפש, אחי. עושים לך ריפאונט, יאללה נו בואו כבר, בואו נשאר. אני מת, אני מת, תקשיב. הדלת, תרים את היד, תרים את היד. אסף, תרים את היד אחי. לא, מה להגיד. מה זה עכשיו, זה פה? בוא, תפוס אותם נורד, תפוס אותם נורד. לא, עזוב, עזוב אותי, עזוב אותי. אה, זה בונוס, לא, תעלה זה להגיד. עומני פה, לעזוב את זה. לא, אחי. למה הוא אומר לו? לא, לאיפה צריך ללכת, לאיפה צריך ללכת, לשם? טוב, לא, אחורה, אחורה. נו, באמת אחורה? סרט מהמשחק הזה! עזוב. נו, אז תגיד שלשם. תעלה על זה, בונוס, תעלה על זה. נקר, אני מת. אתה לא עומד. אתה תחזיק. קדימה, למנורה הבאה. תרים את היד, תרים את היד. אסף, אל תהיה גרוע, אחי, שירים אותך כבר. זיגר, תרים את היד, זיגר.
אחי, מה אתה עושה? למה אתה עושה? יש לך את וודי אחי, יש לך כוחות טל שם. זיגי, תתפוס אותו. אחי, אני עברתי כבר, מה לתפוס אותו? אוי, אחי. יפה מאוד, אופה. לא! הבא לפה, אני מחכה לך, עד שאתה לא בא אחי, אני לא עוזב. עד שהבא לא בא, אני לא עוזב פה. מבטיח שאני לא עוזב. לא עוזב, אחי. אבל תופס לי את היד, אסף, אתה עזוב. אסף, תתן לו כבר לעבור. רגע, אסף תעלה, אסף תעלה. אסף תעלה. יא רב אבק. אסף תעלה, תעלה. אסף תעלה. אסף תעלם. איזה חברה של טמבלים, אחי. תעלה, אסף, פוס תקיר, פוס תקיר, תעלה. נגיד, חכה, רגע. אחי, אני לא משנה, אני לא עוזב פה. עליתי. תתפוס הקיר גבוה. אחי, תן לו, כפר עליך, שיעלה. בוא רק תציל אותי. אסף, כבד. אסף, תפוס עם שתי ידיים את הרגש, תתפוס. שתי ידיים. הנה, בנו, זה ניצחת. שתי ידיים אותי. אבל ליד השנייה. אין לי שם צריך לעלות ככה, אחי. שתי ידיים אותי, שתי ידיים אותי. אל תעזור בצד. וואי, איזה מעצבן זה. כן, אני אקרב לך איזה, בוא. אחי, זה לא תמיד את הרגל. כן, זוז, זוז. אמית. הנה, עכשיו תעלה. אחי, זה לא עולה לי! תעלה, אני תופס לך. הוא לא משחרר, תראה, זיגר. אה, זה לא עולה לי, זה פשוט לא עולה לי. תעשה כאילו, אתה תופס, תעפס כבר, תעפס. אסף, יא חתיכת מניאק, תעזוב את הוודי, יא טמבל. תן לו לעבור, אני רוצה לעבור את השלב. איזה בן אדם, אחי. אני לא מבין את זה. תסתכל, אל תעזוב. תעלה, נפלתי, נעל רבק עם אסף הדפוק הזה. יא רבק, אחי. בנו, זוזי פה, זוזי פה, בנו, זכת לי פה לא משהו. עכשיו נפלתם, מה אתה דפוק? עכשיו הוא נפל. בוא נה, איזה טיפש אחי, כבר הייתי מחכה לו שם. הייתי מחכה לנו אחי. אבל אתה בכיין אחי, אתה שעה וחצי עד שהוא מרים אותך, ובסוף אתה נופל כמו טיפש אחי. נו מה? בנו, זה פלת אותי. תעזוב את הטיק טוק, טמבל. אני לא מצליח לעזוב את הטיק טוק הזה. יאללה, בוא. רגע, אמיץ. לא, בסדר, זהו, עליתי. בנוס, תעלה, נו, אני מחזיק איזה עם הגוש. נו, בנוס, יא... אחי, אני מעיף אותך מהשיחה. מה הקשור? אתה חפרן, אחי! אי אפשר להעלות את זה, באמת שזה קשור. אפשר, בטח שזה. אחי, נו, באמת. עמית, עכשיו נסתכל לשם. הנה, הצלחת. אתה רואה שאתה יכול. תראה את זה. יאללה! לא, לא, אל תתחילו עם השטות האלה, אל תתחילו, אל תעזבנו. יקר, די, יקר. לא, נפלתי לתוך המים. זה שלב קשה. מה זה אסף זוז רגע? וואו, זה אחד השלבים הכי קשים שעשיתי בחיים שלי. אסף, עוד שנייה טרפה, אתה דפוק? בוא, יקיר, יקיר. תפוס, יאללה. הנה, עוד פעם הוא מתחיל, אחי. יד אחת. זוז, אחי, זוז. זהו, עלינו. עלה, אסף. אסף, תעזוב אותי, אל תתפוס אותי. הנה. יאללה, בא. אחי, מה אתה, טמבל? מה אתה עושה זיגת? רגע, שנייה, בוא. וואו אחי, תעזוב אותי, בבקשה ממך תעזוב אותי, כפר עליך. מה זה משנה, זהו, תעזוב, יאללה. פוץ. יש צ'קפוינט. אני לא יודע אם יש. זה לא עמית אחי, זה יקיר. לא, עמית יעשה, עמית. מה, איך עמית? עמית אבל מאחורה, עם בנוס. יאללה, בנוס תעשה, בוא. תעשה צ'קפוינט, הבנתי, כאילו יש, יחזרו, הבנתי. אבל אם אני פה ככה, אני עושה מתח, ואיך אני עולה? איזה מתח? אתה אמרת שאתה לא יודע לעשות מתח. תעשה צ'קפוינט. לא באמיתי. זה במשחק. מנו, אז אם אני עושה 5 מתח, מה אתה מביא לי? מה שאתה רוצה. אחי, אתה בטוח? כן, אבל מתח, אתה יודע, באמיתי, לא עומד. כמו שצריך, לא, כמו שצריך, אחי. טוב, אחי. עליי. אחי, קיבלת מחר, סבבה, סרטון של 5 מתח, ומה שאני רוצה, נכון? תעמוד במילה שלך, אבל. אבל לא כסף. מה זה לא כסף, אחי? הכל בחיים זה כסף, לא? בנוס, כל האתגר שאני עושה לו כסף, שאני בא אליו, שהוא עושה לי איזה משהו התערבות, לא, זה לא כסף! לא! בנוס, תעשה צ'ק פוינט, אם מלא. סבב. כבר עברנו ל... זה את הסב. אסף, בוא. אבל אתם יודעים שאני עובד את זה על המשחק, אני פשוט עובד את זה על המשחק הזה. חכה שנייה אסף, תחזיק. למה זה לא עולה לי ככה? איזה טמבל של דמות? עלה. אסף, עלה, תרים את היד, נו. תרים, התחלתי עם אסף עכשיו, תרים את היד! התחלתי עם אסף. תרים. אחי, תעזוב את זה. כפר עליך. אחי, פשוט תיפול איתו. פשוט תיפול איתו, אחי, מה הבעיה? אבל אחי, אתה רואה שהיד שלך. אבל אתה מציק! אבל אתה לא רואה שהיד שלי תקועה למטה. מה זה משנה, אז אחי. שחרר. היה קשה, רק ללחוץ. הצלחת? היה, לא קשה.
לא, לא, אל תפיל אותי. אחי, אל תפיל אותי. מה זה, אחי? וואי, איזה מוגזם. רגע, אני קופץ ככה? לא, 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 יקי, יקי, צריך... לא, לא, אתה צריך את העגלה. אה, אז תביאו את העגלה, נו. צריך את העגלה, קפוץ, קפוץ עליי, קפוץ. טוב, טוב, אני בא. לא, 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 לא. עזוב, אני מדבר את העגלה. אחי, מה זה היה עכשיו? היד שלי תקועה מאחוריי, מה זה אחרי זה? תביאו, תביאו אותה בינתיים, אני עולה עוד פעם. התקעתי בו בתוך. עמית, אני אתפס מפה, עמית, זוז. לא, לא, אתה תזיז את זה, אתה תפנה את זה, אני מזיז. נו. איבא תאיבא ושקר. בוא תעזור לנו, בנו. אני בא. יאללה, חבר'ה, להתפקד, להתפקד. לא, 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 אבל אתם, מה אתה עושה עד סוף? ימינה, ימינה. אי אפשר, אי אפשר, תהיה חבר. אה, אחי. אל תהיה אפילו ראשון על העגלה, אין לו. זוז, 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 אסף, זוז. תן, תן לו, תן לו. תן לי, יש לי ראשון, אחי, זוז. על מה, זאת השאלה. על מה יש לך ראשון, אחי, על העגלה? אוי, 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 אתם דורסים אותי. אחי, בואו נתקוב על העגלה. מה אכפת, אחי, הבנות הזה טמבל. יאללה, עד לאן, לאן? מה, איזה, צריך עוד, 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 עוד. המשחק עולה כסף, כן, 22 שקל. כרגע, נראה לי. עוד טיפה, עוד טיפה, זהו, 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 זהו. תעלה, תקח. יקיר, תפוס את הנוער. מה, לעצלנים אתם. עלה, עלה. מה, לא, לא, אז אל תתפוס אותנו, יאללה, בוא נעשה את זה רגיל, יאללה, אל תבלבלו. לא, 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 יקיר, אל תתפוס אותם, את המניאקים האלה. לא, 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 לא. בוא נעשה לעלות את האבן. לא, עזוב אותי, אבל עזב, כפר עליך, עזוב אותי, אחי. עזב! אחי, אבל אתה... תן לעלות, אחי. עמית, מה אתה עושה שם? בוא. למה הוא עוזב לי יד כמו איזה מטומטם? אין, הצלחת. כן. לא, אסף יא טיפש. זה... כן, בנוס. בנוס, טיפול, טיפול, אתה לא תצליח לעלות ככה. טיפול. בנוס, טיפול. בנוס! אתה תמשיך, אתה לא תצליח. יאללה, צ'קפון, אתה תמשיך. ירוש לי מתחת, תראה. איזה טיפש. נו, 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 כבר, תעלו. רגע, אחי, בנו זה בלבל אותי מקודם. נו, סתום. זה גיבור עם כוחות הלאה. עלה שמנדריק. הלאה, סתום, סתום, סליימי. סליימי. אחי. וואו, אחי, עוד שנפלתי. דיגו, איך אני עולה ככה? אחי, תעלה! פשוט תעלה. נו, בוא נראה, אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? בוא נסתכל על בנוס עכשיו. בוא נראה, אתם יודעים מה? לא, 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 עזוב אותו, עזוב אותו. יקיר, פתח לו, תפתח לו טיימר, בנוס, אני אסביר לך ככה. 10 דקות, אם אתה עולה את זה, אתה מקבל 50 שקל. באמת? קדימה. אבל אם... סתם, נראה לך, הם טומטם. מה? לא צריך להתגרע, עזוב, תעשה לי בלי כסף, הכל טוב. 10 דקות זה מלא. תן לי 2 דקות. 2 דקות? אחי, זה אמור להיות חצי דקה. עד 2 דקות הוא לא עובר את זה. מאמין בך, אני מאמין, סתם. זהו, זהו, לא עברת, לא עברת. טוב, אתה בנוס, יא גבר! שקט, רגע, שתוק, עוד עברתי. לא, אני מפיל אותו, זהו. תרגש. נודד. לא! וואו, אחי, אם היית נופל פה, היית הכי מטומטם בעולם. אחי, תן לי לעבור, בבקשה. רוצה לתת לי לעבור. קפוץ, תעלה! קפוץ! תעבור, אתה נפחד. נו, כבר תקפוץ, יא בכיין! לא עשו לך כלום, נו. יאללה. הנה, עוד פעם, היה איזה סייבינג. כי זה היה צ'קפוינט, אחי. זה מה שהם עברו צ'קפוינט. אה, באמת? לא, אחי, בכאילו. יאללה, עוף עופי פה אסף. מה עושים עם החבית הזאת בכלל? לא יודע. ראיתי יקיר עושה שטויות. הדמות של יקיר מתאימה. מה זה? בונה! עזוב אותי, אסף. תיזהר, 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 תיזהר. אז רגע, רגע, רגע. תרד בנוס, מה אתה עושה? אוי, לא. נראה לי הרסתי. מה זה, אסור לך ליפול. לא, למעלה, טוב. אין, בר מבין עניין. לא, לא, אני כבר יודע. נו. איך הוא טעה? יאללה, יאללה, תנדד, תנדד. נדנד נא את זה, נדנד נא. עמית, כבד אחי, עמית, רדע מה אתה... יאללה, יאללה, עכשיו, עכשיו, עכשיו.
לא, מה אתה עושה, אחי? נפלתי בגללך. אבל אתה עזבת, אתה עזבת. ברור, עזבתי כי זה, כי כבר ידעתי שאני עובר. היי, נפלתי לתוך המים. תראה, לא נורא, זה יחזיר אותך לכאן, הנה. בוא נעזוב את הטיקטוק, בוא שנייה איתן. לא, אני לא בטיקטוק. דור, באינסטגרם הפעם. אני רוצה בגלגל של האורגר. בוא נעזוב את זה, איך נגיד לוקים, בוא נעזוב את זה. אני אורגר. רגע, רגע. יאללה, נו. איזה מזל שהצ'ק פוינט אחי, לא הייתי יודע מה לעשות. יאללה, האוגרים. בנוס, כנס, כנס לאוגרים, בנוס. הנה המוח של בנוס, אין אוגר. בנוס, כנס לשם, כנס, תחליף את האוגר. אין, זה לא עובד, זה לא עובד. מה, זה נפל על בוב הבנאי. טוב, כמו איזה... עזוב. אחי, עוד לא הגענו ל3,000 לייקים, יא טמבל, מה אתה צורח? צעקה שמרגיעה, אחי. אני מכיר את הצעקות האלה, מה אתה דואג? בוא למים, בוא למים, בוא למים. בוא למים, יא מניאק. יאללה, מה עושים עכשיו? צריך להזיז את הדבר הזה, לא? את זה אני... נו, תזיזו. לא! תזיזו. מה עם האוגר? מה עם האוגר? עכשיו האוגר צריך לרוץ עד שני. אז רגע, שנייה, אני אנסה. אז מה קורה, חברים יקרים? מה צריך לעשות עם זה? הלאה, אני מוצא לך, אומרים, אני מטפס את זה. הנה, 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 הנה! תקשיב, פשוט מוזקתי המוער. הנה, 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 זה עולה, זה עולה. כי אני הולך עם האוגר. נהייתי סירופ פשוט, אחי. כן, אחי, אבל אחרי זה איך אנחנו עולים? תאר, אז הנה, אני מחזיר את זה לחזרה, מה יש לך? לא, איך אתה תעלה. מה זה משנה, יהיה טוב, אחי. יש צ'ק פוינט. יש צ'ק פוינט, ולא יודע. אה, לא, תופסים ככה, סתכל, סתכל, תופסים עם זה. לא צריך, לא צריך, עזוב את זה. הנה, הנה, תופסים עם זה, סתכל. לא, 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 לא. אוי, לא. אז תתפסו את זה. רגע, רגע, תן לו לתפוס את זה, תן לו. אתה עושה. אחי. אין, אין, באנו את זה. איזה בן אדם חרא, אחי. ביי, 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 ביי. הלך הכל. מה ביי? ואז הוא מושך אותנו, משהו, לא? לא, לא, לא. הלך הפתיח, הלך הכל, ממשהו. אני חייב שנייה לשים משהו, זה היה בדיוק זה, הלך הכל. רגע. יאללה, לילה טוב חמוד. אני מרגיש לי, זה נשיא הרון. אוי, בלב, תרוץ. רגע. זה לא בא להקליט גם. אה, זה גם, מה קורה? יאללה, לא, לא, לא נתקרק. זאת, עזב אותי! שובב, אחי! יאללה, תרים, תרים. מי מרים? יא סלני, מסתכלת בנו, מסתכלת בנו, אחי. אני ארים. בנו, זה האוגר, לך תרים אותנו. עזוב, עזוב את בנו, זה לא... הוא לא פה בכלל. הטמבל הזה, אחי, לא יודע מה הוא עושה. בטיקטוק. לפעמים. לא, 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 נפלתי, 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 יאלו. מה אתם רציניים? נו, מה לעשות, אחי, הרמת את זה מהר מדי. לפעמים, אחי, תוריד, תוריד. אחי, תקשיב, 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 אני אסביר לכם ככה. דפקתם את כל המשחק. תעלה על האבן, עזוב את זה, עזוב. רגע, רוצה עם זה, בא לי עם זה, בכוונה. שערי שמיים ניצחים. אתה בואו, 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 התקדמתם כבר? הנה, יאללה, קדימה, קדימה, תעלה את זה, תעלה את זה למעלה. תעלה את זה למעלה. תפוס את זה, תפוס, תפוס את המקל. תפוס את המקל, יא. עלה, עלה, עלה. לא משנה, בסדר. יש כבר צ'קפוינט, כן? יש כבר צ'קפוינט? עשיתי כבר לפני חצי שעה. נו מה אתם טומטמים? הנה, מה אתה עושה בנוז? בוא בוא, יש קטע מעניין פה, בוא. עשה צ'ק פוינט. גם אני עושה. אחי, תקשיב, זה המשחק הכי לא בשבילי. אחי, כל משחק זה לא בשבילך, מה אתה רוצה, מוזר. לא, זה משחק של קפיצות, אחי, ואתה קצת אוהב מפות בריחה וכל החבר. מה, מי, מה אתה עשיתי מפת בריחה, אחי? אחי, אתה... אני חייב לדעת, מפת בריחה זה קפיצות? תראה, הוא חוסם אותנו. מה, אין לך גם מוח, אה? פרקור. פרקור, אחי, דט מאץ'. אה, בוא נכנס מהחלון, מהחלון. יש מאץ'. מה עשית שם, אתה דפוק? חלון. זה פיצץ לי את המוח המשחק הזה. חלון. בנוז מנסה עדיין, בנוז. בנוז לא, אחי, הוא נרדם. הדמות שלו נרדמה. אתה עלב שם, אחי. באמת, אני חצי מת. מה עכשיו? אוקיי. אני יכול לדפוק את הראש שלי בראש, אריבי. אתה יכול לדפוק את הראש שלך בראש שלך? יפה? חבר'ה. טוב, בוא, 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 בוא. גל, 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 בוא, בוא. מה אחי, עייפת אותי. לא. מה לא? הלאה, גם באנו לזה יחד, אני בהלם. צריך לעלות פה עכשיו.
תאשר, תאשר את זה. לא, לא, שמע, אבל זה סתום. אבל טוב, עולה. או שאני נופל אחי, הוא היה בוכה. לא, אני אקח את עצמו, אז נגל איזה שיקור. אחי, אחי. זוז! זוז רוחת! נו אחי, מה יש לך? לא, לא, עד שהבאתי... וואו, אתם? טוב, בואו נשמע את הטלטול של הבית ספר שלי, עכשיו החליפו, בואו נראה... נראה שאכפת לי אחי עם הטלטול של הבית ספר שלי. לא, אל תשים את זה אבל, הלו. לא, רק רשמו פטר. תראה מה עשית, תראה מה עשית. אסף חלטון. לא נכון, אחי. אז מה, אני הורג אותך, כבר רבים אני הורג אותך. מה אתה רוצה ממני, זה אסף הטמבל הזה, כל פעם שאסף מחזיק אותנו אנחנו נופלים. זה כוח אחי. זו, זו. זו, זו. וואלה, צריך זה. אחי, זו, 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 זו. הנה, שמתי את זה. זו, זו. יד של נתן גושן. תדע, מה שמעניין אותי, אחי? זו, זו רגע. אסף! אחי, תהפוך את החבית. אבל החבית הייתה מושלמת ואתה פשוט הרסת את זה. הנה, תרים אותה מצד שני. הנה, זו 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 זו, רגע, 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 רגע. לא, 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 לא. תקדים אותה. תקרב אותה, מה זה תקדים אותה? מה זה תקדים אותה? תקרב אותה. זוז רגע, תן לי לעלות, תן לי לעלות. יאללה, תעלה. אללה, איזה חוסר סבלנות יש לאנשים פה. מה אתה עושה? טיפש, ראיתי את זה. הוא הזיז את זה. ראיתי, אחי יקיר, תרים אותי. נחנקתי, אחי. תרים אותי, יקיר. אני צופה בכם, חבר'ה. תראה, הוא מדבר, תסתכל. יקיר, תרים אותי. תעלה, תעלה, זיגי. יקיר, תרים אותי. הראש קטן, זיגי, תחזיק לי. נו, מה לעשות, אחי? ראש קטן, זה רק המשחק. וואלה. וואו, איפה אני מחזיק, הפר הלאה, איפה אני מחזיק, מה זה? וואלה, לא נהוג, לא נהוג. איזה מטריק. אסף, כפר עליך, תעזוב אותי, לא! נו, אחי, אסף מחזיק אותי. מסתכל מה קרה, מסתכל. יקיר, בוא לפה, איפה אתה, יקיר? איזה טיפש, למה אני נתתי לו להחזיק אותי בכלל? בת שלום, אני לא יורד. אסף, תעזוב אותי, אני לא יורד. עד יבוא עם החבית, אחי. עד לשם? עמית. מה אתה עושה, יקיר? מה אתה עושה? אני בא, אני בא. חבר'ה, המשחק הוא לא חינם, המשחק זה עולה כסף בסטים. עזוב, אתה יד! אין חבית. אין חבית, אחי. יש חבית. יאללה. רגע, אני מביא אותה. אין חבית, אחי. אני יודע, זרקתי אותה רגע. בוא שנייה, שנייה רגע. נו. תפס גם, תפס. אני מתפס, אחי. נתקע ליד. נתקע. יאללה, אני הבאתי את החבית, הבאתי. תאר, מה זה משנה, אנחנו לא צריכים את החבית, אחי, יש לנו פה רמאי. חכו לי, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. חכה, חכה, חכה. לא, לא, אחי, אוי, לא! הנוכל תפס אותי! הנוכל תפס אותי! אני אקבל קילה. הוא עזב אותי, הוא עזב אותי, הוא עזב אותי. לא, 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 יקי, רמאי זה... שחרר! אחי, אני לא משחרר, לא, אסר, עזוב, אחי, קפצתי לים. למה? אתה שם חוזר רחוב. אריק, אני לא יכול לראות אותך שאתה תופס בי. תראה את בנדות. בנדות בטיקטוק, אחי, סתם צפה. אחי, לא, אני לא. כאילו שאכפת לך, אחי. אחי, אני כבר, כי אני עובד עצות. אני אגיד לך את האמת. עובד עצות? וואו, וואו. כן, תראה, עובד עצות, אחי. תראה, פה. אתה יודע מה זה לעבוד עצות, אחי? תראה, מפה תקפה, תראה פה, תראה פה. לא, לא, מפה, תסתכל, מהצד. מה, מה זה משנה, אחי? זה קליל כאן. יאללה, נו, עברו כבר, עברו. קליל. מה, הנה, עברתי, מה? לא, היה אסף, תעזוב, יופי. סתם, תביא את החבית, נו, יאללה. אני מביא, אחי. בוא נראה איך הוא עובד את זה. החבית, הנה, עמית, תביא את החבית. הנה, הנה החבית, אחי, אצלי. חביתוש. סתמו. חבית. מה אתה עושה, אחי? אתה בבורות, שמת? בדיוק הצבע של אתה יודע. תפסיק לרשום. תפסיק לרשום, אחי. חרות, אה, חרות. יזבאללה. הרדת, אני שם לב, אחי. מה, אז מה אם אתה כותב את זה הפוך? הלו, נו? רגע, אחי, עמית לא נותן לי פה. אה, תרימו אותי, תרימו אותי. לא מרים אותך, אחי. יו! אחי, לא! זוז רגע, תן לי, תן לי רגע. יאללה, תיישר את זה. ואיתך, אני... אישרתי את זה. לא! מה אתה עושה, עמית? כי אתה לא פה, אתה גם בטיקטוק אתה. עמית, מה אתה עושה? אחי, מי שבטיקטוק אף, אתה לא מבין? אה, נפלת? נו, אחי, נסתכל על המטומטם הזה, אחי, אחי. תראה מה בנו זה, הוא לא יודע... אה, עזבו אותי, אחי.
חבר'ס, אני מקווה שנהנתם מהמשחק החדש המטורלל הזה. נחשב לפעם הבאים בכלל לעשות אותו. היה לכם כיף לצפות במשחק, חבר'ה? צופים יקרים? לשחק לבד לא משחקים במשחק, אבל משחקים עם כמה אנשים. המשחק הכי טוב בפער. אני ראיתי הרבה אנשים שכן רוצים פורטנייט, אבל אין מה לעשות. אנחנו זה נתחיל לגוון פה בשידורים, סבבה? אנחנו לא יכולים לעשות כל הזמן פורטנייט. המוח שלי אישית, סבבה? צריך רענון מהפורטנייט טיפה. אני אעשה הרבה סרטונים של פורטנייט, אבל הלייבים יתחילו להשתנות, סבבה? בוא נראה בקשות פלישה. למה לא? יאללה, בוא נעשה לייב, בוא נראה מי בלייב. בוא נלך לאיזה מישהו קטן חמוד. חבר'ה, כולכם רוצים פלישה? הרבה זמן לא עשינו פלישה. שנייה, אני מחפש מישהו. אני רוצה מישהו עם מצלמה גם. רק רגע. הנה, אני רואה שזה. חבר'ה, תפלשו לבן אדם, סבא. שאלה לכם יום מקסים, קסום, נהדר, נפלא, אוהב אתכם, תודה רבה לכם על עוד לייב טוב וחושני. מעריך אתכם, תודה רבה שאתם תמכתם. דווקא 2500 לייקים זה הרבה, זה יפה. והיינו הרבה צופים יחסית למשחק החדש. לכו תפלשו, שיהיה לכם שבוע טוב ולילה טוב. אוהב אתכם, תודה רבה שהייתם כאן.